כן, שלום וערב טוב לכם, שבוע טוב וחודש טוב, 4 שנים של חקירות, 3 כתבי אישום, במשבר אמון גדול בין ראש הממשלה, הציבור ומערכת המשפט, מגיע היום לנקודת הרתיחה עם פתיחת משפטו של ראש הממשלה נתניהו. ילוו אותנו במהלך השידור הזה, נאמר ערב טוב לזיו מאור, אלי ציפורי, שלום גם לך עורך הדין יוסי פוקס ומתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו. אנחנו נעבור כל הזמן גם אל מוקדי השידור שלנו שם הפגנות מחוץ לבית המשפט, אבל אולי נתחיל איתכם פרשננו כאן, איך אתם מסכמים את השעה הראשונה. היה כאמור דיון קצר, סוג של קריאת דברים, חילופי הדברים בין השופטים לבין ראש הממשלה, ואפשר להגיד שהפעם הבאה שנראה אותו מגיע לבית המשפט, היא תהיה כנראה בעוד שנה. לא, להערכתי אחרי הפגרה יהיה דיון נוסף, אני מעריך שהוא יהיה, לא יודע איפה החגים יוצאים ביחס לאוקטובר השנה, אבל מתישהו אחרי הפגרה יהיה דיון נוסף, שבו יעלו בצורה מרוכזת כל הטענות המקדמיות. מה שטענו עורכי דינו של נתניהו, ובצדק, שאפילו הטענות המקדמיות... כן, למרות שהנאשמים קיבלו הרשאה לא להגיע לבית המשפט. זה יכול להיות לגבי נתניהו עצמו, אבל אני אומר בפועל, גם הטענות המקדמיות, הם לא העלו אותם היום, כי לא נמסר להם כל החומר, ובצדק הם ירכזו את הטענות המקדמיות גם על האכיפה בררנית, וגם על, אגב, טענה כמו למשל שבכלל העובדות לא מקימות עבירה פלילית, הרי הטענה המהותית בתיק 4000 זה שגם אם העובדות כולן נכונות, לא נעברה שום עבירה פלילית, כי בעולם הדבר הזה לא מסווג כעבירה פלילית, אבל זה פחות או יותר המסגרת. לא רק בעולם, גם בחוק הישראלי זה לא מסווג כעבירה פלילית. צריך להגיד שאחד הדברים שעלה בדיון היום זה הנושא של דיון דזכורת. דיון שהתקיים בין הדיון שהיה היום לבין דיון התגובה לאשמה, שבו בעצם יבצעו השופטים מעקב אחרי השאלה האם ובאיזו מידה הפרקליטות עמדה בחובה שלה להציג לפני עורכי הדין של ההגנה את מכלול חומר הראיות. זה היה מעין הסכמה שבאלגנטיות ושבקולגיאליות של עורכי הדין של ההגנה לקיום דיון כזה, כי בדרך כלל דיון כזה פוגע בזכות זכויותיהם של נאשמים, ולכן הערכה שלך היא נכונה, לא פחות משנה עד הפעם הבאה שנתניהו התייצב בעצמו בבית המשפט ולא באמצעות עורכי דינו. נגיד, השורה האחרונה בפרוטוקול של הדיון היום הייתה הסכמה של השופטים לכך שהנאשמים עצמם לא התייצבו בדיונים עד לשלב התגובה לאשמה. כן, כשאפשר לומר שראש הממשלה נתניהו באיזשהו מקום מגיע מעמדה של מנצח למשפט הזה, כלומר בית המשפט לא היה רוצה לראות אותו מכהן כראש ממשלה כשהוא על ספסל הנאשמים, אבל באיזשהו מקום הוא מתייצב למשפט כשמאחוריו 1,250,000 הבוחרים שבחרו בו, שעברו, אפשר לומר, על כתבי האישום, ואמרו, אנחנו תומכים בראש הממשלה נתניהו על אף כתבי האישום. כן, בהחלט, לעניות דעתי, הציבור לא יכול לקבל, אגב, זה ההבדל העיקרי בין פרשת אולמרט לנתניהו, לא יכול לראות בדברים שהוא חשוד בהם כעבירות פליליות. הוא לא מקבל את זה שעל מתנות ועל סיכור תקשורתי, לוקחים ראש ממשלה פופולרי, מעמדים אותו לדין. בסיפור של אולמרט, ברגע שהציבור שמע שהוא קיבל מעטפות של כסף מטלנסקי, אז אולמרט היה גמור. אגב, אני תמיד אומר, אומרים שהעם מטומטם, אני אומר, העם חכם. העם מזהה מה שנקרא כדבר שהוא פשוט תפור. העם מזהה את זה, הוא לא יכול להקל את זה. זה מגיע למקום שיש כאלה באמת לוקחים את זה כמו שזה מאבק נגד ישראל השנייה, זה לא מופרך, משום שהתחושה היא שאם לנאשם לא היו קוראים בנימין נתניהו, לא היה מוגש כתב אישום. כן. מישהו אמר, כשרצה לא להגיע לדיון, למה את בוזגלו היו משחררים מהדיון? ואני אומר, את בוזגלו לא היו עומדים לדין על סיקור תקשורתי יועד, כך שזה מבחן בוזגלו, זה הולך לשני הכיוונים. אחד הדברים המדהימים ששמעתי היום בהפגנה בסלח הדין, הגעתי משם לפה, כן. זה שמישהו שם אמר לי, 25 שנה רודפים אחרי נתניהו. 19 בדיקות משטרתיות היו עליו, והנה הגענו ליום הזה. כלומר, יש פה קהל מאוד גדול במדינה הזאת, שמרגיש שכבר 250,000, כן? 25 שנה. רודפים אחרי בן אדם. עכשיו, את אמרת נכון שמיליון ורבע איש הצביעו לנתניהו, אבל למעשה זה כמעט 2 מיליון, כי מפלגות נוספות הרי קשורו את גורלם בליכוד ובנתניהו. כלומר, יש פה המון המון אנשים שחשים את אותה תחושה של 25 שנה, רודפים אחרי הבנה, והנה, סוף סוף הגענו ליום הזה של המשפט. עכשיו, משהו שהוא נורא מטריד אותי ברמה החברתית, כי אני הרי לא משפטן, בסוף אני בא מהחברה, אני שומע את החברה, ואני חושב שהמשפט הזה הוא פשוט יכול להוביל בסוף היום לסוג של אנרכיה ואי כיבוד של החוק, של הציבור, אני גם אסביר.
עוד בסוף 2019 היו המון סקרים, סקר של גלובס, מאוד מפורסם, סקר של הפקולטה למדעי המדינה בחיפה, סקר של ישראל היום, המון סקרים שהצביעו על משבר אמון מאוד חמור בין הציבור למערכת המשפט, כן. לבגץ, פרקליט המדינה, והיועץ המשפטי לממשלה, בכלל, המשטרה, ועכשיו זאת נקודת הפתיחה, כלומר הקרנבל הזה של חקירות נתניהו, של משפט נתניהו, שיהיה משפט ראווה, כן. בוודאות, הוא עלול להיות באמת קש שישבור את גב הגמל. שאגב, אם דיברת על משפט ראווה, גם ראש הממשלה נתניהו רצה לגייס למעשה את הציבור לטובתו, רצה שהמשפט יצולם, יועבר לתקשורת וסורב בשלילה לדבר הזה. כי הוא עכשיו, כי זה הפוך על הפוך, אבל פה הוא צודק, כי בסך הכל, גם כשהם מסתכלים על התנהלות של חקירות נתניהו עד היום, לא סתם אנשים דיברו על לחקור את החוקרים ולהקים ועדת בדיקה לחקירות נתניהו. אנשים הרי באמת רואים המון פגמים וכשלים לאורך הדרך. הרי לי ציפורי כותב על זה כבר כל כך הרבה זמן, כבר שנים. זאת בעיה מאוד חמורה. עכשיו, משבר האמון הזה, אסביר רגע את נתניהו האיש. כשאתה מסתכל על החברה, מה זה יעשה לנו בסוף היום? ולכן אני חושב, אגב, שבאמת, אביחי מנדלבליט חייב להתפטר בלי שום קשר, כי משהו צריך לתת לציבור שיחזיר את האמון וירפא את הקרע. כן, אז מיד באמת נעסוק בהרחבה בכל העניינים האלו. אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, כתבנו הלל ביטון רוזן. אתה נמצא שם מחוץ לבית ראש הממשלה, עם ההפגנות שם של האנשים, הלל. כן, ליטל, אז כמו שאת אומרת, באמת אנחנו נמצאים כאן מחוץ לבית ראש הממשלה ברחוב בלפור בירושלים. מאחריי נמצאים כמה עשרות ואפילו מאות של מפגיני ראש הממשלה שבאו בעצם לתמוך בראש הממשלה. אני חייב לציין שהאווירה כעת, מה שבאמת אנחנו יכולים להרגיש, גם המפגין וגם השיחות איתם, היא פחות אווירה עצובה. יש כאן שירים שמחים, אנשים גם עוברים ומחלקים אחד לשני מאכלים ושתייה, אנשים מחייכים, אנשים מחזקים אחד את השני, ובעצם המסר שכרגע עולה כאן, זה אנחנו לא ניתן להפיכה השיפוטית, לכאורה, שמתבצעת במדינת ישראל להתקיים, ויתרה מכך, גם השיחות פה עם המפגינים, האופטימיות היא גדולה. חשוב לציין שאין כאן איזושהי אווירת נחיים, ההפך מכך, ואנחנו כמובן נמשיך ונעדכן, וגם בדיגיטל, גם במסך, עד שראש הממשלה כאמור צפוי לחזור לכאן לבלפור, נמשיך ונהיה איתכם. זהו ליטל. עד כאן. תודה רבה לך, תודה רבה הלל. אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך. אני רוצה באמת שנחזור לאותה סוגיית חוסר אמון. אמרה גם פרופסור רות גביזון בזמנו, אני לא חושבת שנתניהו יקבל משפט צדק. אלי. אני חושב שפרופסור רות גביזון בוודאי צודקת עם אווירה כזאת של תקשורתית, ואווירה כזאת של נגד נתניהו, אין מצד התקשורת, בשילוב יד עם הפרקליטות, ואחרי 3-4 שנים שבו שופכים את דמו עם הדלפות פליליות, מגמתיות, מסולפות, לא יכול להיות משפט צדק. אנחנו צריכים להגיד את זה בצורה ברורה. השופטים הם לא בני אלים, והם הם לא מלאכים, והם מודעים למה שקורה בתקשורת, והם גם בני אדם, והמסע הלינץ' התקשורתי שעבר נתניהו נספג במערכת המשפט, מה גם שאני רוצה, לפחות ביום הזה, הפרקליטות ואין התקשורת יחלה לאיזשהו תמונת ניצחון על נתניהו, יבוא בית משפט, יקום, הנאשם וכדומה, נתניהו הפך את הקרע על פיה. בנאום, לדעתי, בנאום חייו, הוא פשוט הגיש כתב אישום חמור מאוד נגד התקשורת ונגד המערכת המשפטית. הוא נקב בשורה של שמות עם תיאורים חמורים מאוד. אין מנדלבליט, אין רוני אלשך, אין רוני ריטמן, אין שי ניצן, הוא קרא לו טהרן. הוא גם עבר לשמות בתקשורת, אמנם ברמיזה. רביב דרוקר, אילנה דיין, וכל כתבי החצר של הפרקליטות, אנחנו יודעים שהוא מתכוון לאביעד גליקמן ולגיא פלא, כל
אלה, כן. יד ביד, עשו פה הפיכה שלטונית, ותוך כדי תפירת תיקים, ועוד היבט נוסף... שאגב, גם רביב דרוקר פרסם קטעים נכון. מעדותו של מומו פילברג, שיכול להיות שאולי הסיבה שהפרקליטות מדליפה לו עדויות היא כי העדות היא חלשה, היא לא מספיק טובה. כן, רוצה, אני יש פה בגלל יש פה יש נכון כל מקרה זה לא עושים את זה גם אם היה לזה סיבה דבר נוסף, זה כן, דבר נוסף שעשה נתניהו הוא זה להכניס את היועץ המשפטי אביחי מנדלבליט לפינה לפינה שהוא מתגונן בה משלושה היבטים הוא הכניס את קלטות מנדלבליט למעשה למשפט שלו הוא אמר, אני רוצה שתחשוף אותם. הוא חיבר את זה למשפט, האם יש משהו ברקע, הוא רמז שכנראה יש משהו ברקע. דבר שני, הוא דרש לחשוף מסמכים, אני עתרתי לבית המשפט המחוזי בירושלים המסמכים, העתירה נדחתה, זה מסמכים שמעשה מזכים את נתניהו ומכשירים את כל הפעולות שלו שהוא ביצע בזמנו כשר תקשורת בנוגע לבזק. דבר שלישי, זה התלונה על רביב דרוקר, ופה מנדלבליט בדילמה קשה, אם הוא ידחה את התלונה, כי יש פה עבירות ברורות, על גם סעיף 71, סוג יודיצה, גם הדחת עדים, גם איום על עדים, הוא יצטרך להסביר למה יועצי נתניהו כן, ודרוקר וחבריו לא, ויועצי נתניהו על מה זה קרה, על אוטו שקצת כן. עשה רעש סביב ביתו של פילבר. ככה שאת היום הזה לדעתי באמת נתניהו מסיים כמנצח הגדול של פתיחת משפטו, הוא הפנה אצבע מאשימה קשה מאוד לכל אלה שרוצים להפיל את שלטון כן. הימין. כשאני חושבת שאחת הטענות המרכזיות שלו לכל אורך הדרך הייתה אכיפה בררנית, כלומר, מדוע כל אותם אנשים שדחפו את חוק ישראל היום לא נלקחו לחקירה? מדוע המימד החמישי לא נחקרה? מדוע הסיפור עם מנדלבליט לא הובא לחקירה? ולאן, מה קורה עם הראייה הזו שלא יוצאת החוצה? וזה באיזשהו מקום הכיוון, אני חושבת שהולך להיות של סנגורה ושל נתניהו. לא, לא, לא. הסוגיה של אכיפה בררנית היא כמובן טענה מקדמית שתשמע. לגבי חלק מהדברים יהיה קשה להשמיע אותם משום שלא מדובר במעשים דומים ממש. הסוגיה של חוק ישראל היום היא מובהקת, היא אכיפה בררנית מובהקת, היא בולטת בצורה משמעותית כי בסופו של דבר לכל הפחות בתיק 2000 נתניהו נאשם בהפרת אמונים על כך שהוא סירב לבצע משהו שעל פניו ולכאורה חברי כנסת אחרים בשלהי הכנסת ה-19 הסכימו לבצע. זאת אומרת, הם נמצאים בדרגה לכאורה חמורה יותר של המעשים לגבי אותה פרשה עצמה. כן. וכאן הטענה של האכיפה בבררנית היא טענה מאוד מאוד משמעותית. מה גם שגם האשמה בתיק 4000 היא האשמה תקדימית. כלומר, אין לזה אח ורע בשום מקום בעולם. רק אח ורע, אמר זיו בצדק, שגם החוק הישראלי, לכאורה פרשנות פשוטה ביותר שלו, זה לא עבירה. מי שקיבל סיקור תקשורתי אוהד, אגב, הוא לא קיבל. גם אם היה מקבל, זה לא מתת, זה הוא לא קיבל שוחד. אני רוצה להוסיף עוד משהו, להתחבר למה שאלי אמר, בנוגע לאותה, אני קורא לה, הגנה מן הצדק. יש שתי טענות, אכיפה בררנית, הגנה מן הצדק בהקשר של התובע. נזכיר שלפי סעיף 17 לחוק יסוד הממשלה, רק היועץ המשפטי לממשלה יכול להגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה מכהן. זה שקישטו את זה עם חתימות של עוד חמישה תובעים, זה כדי לתת לזה גיבוי. מה שאני רוצה לומר זה שלא בכדי נתניהו הזכיר את נושא הקלטת, אותו תמליל מפליל, משום שלדעתי הקשר הוא כל כך מובהק, שאם אני פרקליטו של נתניהו, במסגרת הטענה המקדמית של הגנה מן הצדק, אני דורש במשפט שלו לחשוף את הקלטת, כי אם יתברר שמנדלבליט היה במצב של סחיטה, דהיינו, שי ניצן הוא זה שאישר לשים את זה בכספת. כן. שי ניצן דחף לעבירות, לאישומים בכל הפרשיות. ואם הוא יודע שבמצב שבאמת זה או הוא או נתניהו, סליחה שאני אומר את זה בצורה בוטה, זה או עתידו של נתניהו או עתידו של מנדלבליט. לא רק זה, אתה... זה דבר שניגוד עיניים חמור שאפשר לפסול את כל כתב האישום, למחוק אותו לגמרי. לא רק זה, אתה רואה שפרקליט המדינה ששיבש ראיות הוא זה שחתם על כתב האישום של נתניהו, אז אני רוצה לשאול אתכם באמת, האם הקלטות של מנדלבליט יהיו פקטור במשפט הזה? השאלה האם ובאיזו מידה מנדלבליט היה במצב ניטרלי ומאוזן כאשר הוא החליט
איך הוא אמר, בלב שלם אבל בלב כבד, לחתום על כתב האישום, האם ליבו היה באמת שלם, או שמה היו גורמים בריוניים מסביבו בפרקליטות, שהכריחו אותו וחפו עליו לחתום על כתב האישום הזה, היא שאלה שלכל הפחות מבחינה משפטית, היא בחינה מכרעת. אבל אני חלוק על יוסי בדבר אחד בנושא הזה, אין לי גרם אחד של אמון באינטגריטי וביושרה של השופטים, שיקבלו טענה משפטית שכזו. בסופו של דבר, יש לנו כאן מלחמת בני אור בבני חושך. תלוי אם הקלטת תחשף או לא. אני טוען שמה שקורה בדברים האלה בדרך כלל, זה לפי הסערה הציבורית שקמה. אתה צודק, במצב הקיים... הם לא עומדים לבחירות, יוסי. הם לא עומדים לבחירות. שים לב, איך אמרנו בהתחלה? שהקולות, הם נכנסים לתוך אולם בית המשפט, גם של המפגיד, הם לא מלאכי השרת. אני אומר דבר כזה, אם הקלטת תחשף, בזמן המשפט, כשהטענה המקדמית עולה, ובאמת מה שנאמר על ידי איילה חסון, זה מה שמנדלבליט אמר, אני משוכנע שלטענה הזאת יהיה משקל כבד ביותר. ציבורית, לא משפטית. אני אומר שוב, מבחינה משפטית יש למשל כבד מאוד. השאלה האם יהיה לה משקל אפקטיבי בתוך אולם בית המשפט, התשובה היא האם השופטים האלה מבינים שהקריירה שלהם והיוקרה שלהם כשופטים תלויה בסופו של דבר בהכרעה שלהם, סיכויי הקידום שלהם לעליון, האופן שבו הם יתפסו על ידי הקולגות שלהם, תלויה בשאלה האם הם ירשיעו או לא. זה הכל, ובסופו של דבר שופט מקבל אל מול עיניו איזשהו חומר משפטי, מקבל החלטה. לפעמים כאשר מדובר בתיק בעל חשיבות נמוכה, הכרעה תהיה משפטית תאורה. בסוגיה הזאת, מערכת המשפט והפקידות כולה ניצבים בצד אחד, כאשר בצד השני הדמוקרטיה הישראלית והציבור הישראלי, ולכן אומרת רות גביזון, ואני מסכים איתה, משפט צדק לא יהיה כאן, משום שהשופטים הללו לא דנים בשאלה האם הנאשם נתניהו אשם, אלא מה, כיצד תראה הדמוקרטיה הישראלית, האם תהיה כאן דמוקרטיה שבה הציבור מכריע, או שהפקידים והשופטים ימשיכו לנהל את העניינים. כן, אז אנחנו רוצים שוב לחזור אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו מחוץ לבית ראש הממשלה. הלל, אנחנו עם העדכונים שלך. כן, ליטל, אז אנחנו עכשיו מדווחים שלפני זמן קצר, פעילי ליכוד ותומכי ימין הגיעו לתוך רחוב בלפור, בעצם נכנסו, לכן אנחנו כאן דילגנו, ממש בכניסה כאן מאחוריי, ונמצאים איתי כאן שני פעילי ליכוד. מה מביא אתכם לכאן היום? מביא אותנו הרצון להשיג צדק, שיהיה צדק במדינה. אתם יודעים מה? אתם יודעים שכל התיקים האלה תפורים והזויים. אז בחייכם, שלושה שופטים, הייתם היום כבר צריכים להגיד, חבר'ה, בואו נרד מזה, בואו נצא מזה. אני לדעתי, מנדלבליט צריך לצאת עד מדינה וזהו, ולהגיד ששיקרתי. גברת, אני רואה שעשית כאן הוגה מאוד מאוד יפה. בואי, תסובבי אותה פה לצלם היקר שלנו. מי הכין את ההוגה הזאת, גברת? ההוגה הגיעה מבאר שבע, ותאמינו לי שההוגה של שרה יותר טעימה מההוגה הזו. והיום עשו... היא מצטנעת. עוול... המתכון של שרה. המתכון של שרה. עכשיו, היום עשו עוול לראש הממשלה ולמשפחתו. ממש, המשפט הזה ייזכר בהיסטוריה. אולי ייתנו לך להיכנס ולהעביר לראש הממשלה את ההוגה שהוא איתה ממנה? הלוואי! הלוואי! אדוני ראש הממשלה, הגענו מדימונה ומבאר שבע ומהקריות ומכל הארץ כדי להגיד לך, לעולם לא תצעד לבד. אתם מאמינים במערכת המשפט שעשו איתו משפט צדק? קשה להאמין למערכת המשפט, מאחר ומזמן, לא יכול להיות שבזמן שימוע התובעת יוצאת לי לטיול לצוד נמרים באפריקה. לא יכול להיות. אוקיי, הדברים ברורים. ליטל, אנחנו באמת ככה מקבלים פה תמונה מלאה לגבי מה שקורה. האווירה אומנם אופטימית, אבל מנגד זה... האנשים פה סבורים ובטוחים למעשה שמשפט צדק ככל הנראה עלול שלא להתקיים עם ראש הממשלה. אנחנו נמשיך ונעדכן אתכם בכל ההתרחשויות, מעת לעת נהיה כאן יותר ויותר מעניין. מחזירים את השידור חזרה אלייך, ליטל. כן, אנחנו נחזור אליך בהמשך, הלל. מישהו שמרה טייגר קינג, אין ספק עם החיבור לתובעת שיצא לצוד נמרים באפריקה כנראה. אבל זה נכון, כלומר, הייתה פשוט שרשרת של אירועים מגוחכים לאורך כל החקירות הללו. אגב, קרה עוד דבר. חשוב שזה לא תהיה פה, אבל אשליה, זה לא קרנבל. כאילו בוא, בסוף היום יש אנשים באמת הגיעו מכל הארץ, מדימונה, ממטולה, משלומי הגיעו אנשים. מתוך דאגה מאוד חמורה, כלומר, היום הזה הוא מזג אוויר טוב, וכולם שם כאילו באיזושהי חגיגה הביאו עוגות, אבל לא, אנשים מאוד מודאגים, ובאמת אנשים מדברים שם כאילו המשפט הוא על כל אחד מהם, וזה צריך לזכור, שוב, אני בסוף חוזר, בסוף זה משפט של בן אדם, וזה משפט של ראש ממשלה,
והמשפטנים יודעים לדבר ולדייק טוב עד כמה זאת פגיעה בדמוקרטיה, אבל אני מסתכל על זה שוב, ברמה אפילו הסוציולוגית שלנו, של חברה, זאת הריסה של מערכת שלמה. אני באמת, אבל אני... דרשוביץ אמר, אגב, הוא בן דוד שלי, דרשוביץ אמר, זה פיגוע בדמוקרטיה. בטח. פעם הראשונה, לא, השתמש במונח הזה. אבל גם מרקם החברתי. אבל אני רוצה לשאול אותך, אבל אני רוצה דווקא להקשות עליכם ולשאול, ראש הממשלה נתניהו היה שלט כאן במשך עשור, למה הוא לא עשה את השינוי המתבקש במערכת המשפט? כלומר, ישאל אתכם את זה כל מי שהצביע לו בעשור האחרון. השאלה הזאת נשאלת, אני יכול לומר רק דבר אחד. קודם כל, בקדנציה הקודמת, יודעים כולם שמי שסיכל את כל המהלכים היה כחלון. היה לו הסכם, בהסכם הקואליציוני, בין כולנו לליכוד, אי אפשר היה לבצע שום שינוי במערכת המשפט או מול בגץ, בלי אישור של כחלון. אני יודע שאילת שקד רצתה לעשות הרבה דברים, זה לא נעשה בגלל הסיכול של כחלון. אבל אין ספק שנתניהו, שהוא באמת מנהיג דגול, ויש לו הרבה פעמים תיעדוף, אין צל של ספק שבמשך השנים היו הזדמנויות, היה צריך לתקן את המערכת, תמיד הוא נתן תיעדוף לדברים אחרים. זה לא שהוא לא אמר, אגב, יש אמירות שלו עוד בסיפורים בשנות ה-90, שניסו לתפור לו תיקים, הוא אמר, הביר ביקורת על מערכת המשפט. כן. אני בהחלט חושב שהוא טעה בעניין הזה, שהוא לא ביצע את התיקונים, אבל צריך להבין שהרבה מאוד קואליציות היו מורכבות, כמעט לא הייתה קואליציית ימין נטו, שאיך אומרים, קואליציית חלומות. צריך לומר את זה, הקואליציות בסופו של דבר מבטאות את תוצאות הבחירות. לא היה, לפחות מאז 2009, רוב, יותר מ-61 חברי כנסת בבית, שתמכו ברפורמות משמעותיות במערכת המשפט. תמיד היה חלק משמעותי מגוש הימין, אבל אם אנחנו לוקחים לדוגמה את הכנסת ה-20, שמוכתרת בתור הכנסת הימנית ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל, עדיין, כאשר אנחנו מגיעים ל-61, אנחנו רואים שכחלון נמצא בפנים, כחלון הוא מצביע והתנגדו לרפורמות במערכת המשפט, ולכן נתניהו בתור דמוקרט היה מנוע מלבצע את הדברים האלה, משום שלא היה להם רוב בעם. אני לא מסכים לגמרי, אני חושב שבאג'נדה, אגב, של אני חושב שבאג'נדה של הליכוד, לצורך העניין, כמפלגה הגדולה בישראל, זה לא היה בטופ פריוריטי, זה לא היה בתעדוף הראשוני. אבל אומר לך, כחלון, אתה לא רוצה, בסדר, אני באופוזיציה. אגב, אני גם חושב שמי שהרכיב, מי שהרכיב את נתניהו על הנמר הזה שנקרא בגץ, זה בגץ עצמו, והציבור, אני חושב שהוא היה מעדיף להימנע מכל המלחמה הזאת. בוא, בסוף. אני גם חושבת שכשאומרים שידיהם היו קשורות והם לא יכלו באמת לקדם מהלכים ימניים, ראינו מה קרה בזמן הקצר שבו אמיר אוחנה יושב במשרד לביטחון פנים, נסגרו 10 חמרות, התחילו להינתן כנסות בדרום תל אביב, כלומר, אז לצורך העניין זה אולי לא משנה אם יושב שם מישהו מהליכוד, אלא האם יושב שם מישהו שבאמת רוצה לחולל שינוי. לא, הדוגמה הזאת, הדוגמה היא לא דוגמה טובה. הדוגמה היא לא דוגמה טובה, בתחושתי הזניחו את דרום תל אביב במשך שנים ארוכות, והנה הגיע שר שכשהוא רוצה, כשרוצים, אז אפשר. אני מברך על מה שהוא עושה, ואת צודקת שכל התשבחות, אני אומר לך, שאני מעל 20 שנה עוסק במאבק הזה, באקטיביזם השיפוטי ובשינויים שצריך לעשות במערכת המשפט, שינויים מהסוג שצריך לעשות, בלתי אפשרי להעביר אותם, שר לא יכול לבד לעשות אותם, בלי רוב מוצק בכנסת, ועל זה זיו מדבר והוא צודק. השאלה אם זה הפך להיות טיקט ציבורי, השאלה אם זה היה טיקט פוליטי, השאלה אם זה מה שקבע את הטון. היום הציבור הרבה יותר מרעיש. למה זה קרה? אני אגיד לך למה זה קרה. האקטיביזם השיפוטי. אני אגיד לך למה זה קרה. באיזשהו מקום מי שעזר לנו הכי הרבה זה בגץ עצמו. נכון. בגץ השיג את גבולה של הרשות המחוקקת. פעם אחר פעם. אגב, כל פעם בצורה יותר קיצונית. אגב, זה הגיע לשיא בסיפור של יולי אדלשטיין. נכון. התקנון מאפשר לו לקיים את זה מתי שהוא רוצה. לא אתה תקיים הצבעה. ולדעתי, המכה שבגץ חטף, אני אומר את זה ככה, גם מבחינה ציבורית וגם מה שיולי אדלשטיין העמיד בפניהם, סייע לעדיפת כל העתירות נגד נתניהו. לדעתי מה שקרה פה, אם מסתכלים מלמעלה, לא, אמנם יש שם אמירות מקוממות, גם בפסק דין שדחו את העתירות. אקטיביזם שיפוטי אסטרואידים. זה נכון? לא, אני חייב לומר שדווקא מהנקודה הזאת אני מתרגש פחות, משום שאנחנו מדברים על הליך משפטי שהתקיים זמן קצר מאוד לאחר הבחירות, ובבחירות האלה, אחרי כתב האישום נגד נתניהו, הציבור אמר את דברו, ועדיין אין רוב לרפורמה משמעותית במערכת המשפט. מצד שני, אני חייב לומר שאחרי מה שראינו ברצף של שלוש מערכות הבחירות האלה, יש לי ספק רב לגבי האינטגריטי של ועדת הבחירות המרכזית, ואני בספק רב האם התוצאות כפי שפורסמו אכן משקפים את בחירת הציבור. נשים את המורכבות הזו בצד. לגבי היכולת באמת לעשות שינוי, זה דבר שאני אומר אותו פעם אחר פעם מאז 2014, הפתרון הוא לא בחקיקה, הפתרון הוא לא בהחלטות ממשלה, אפילו לא בתיקון הרכב ועדת מינוי שופטים, הפתרון הוא באי-ציות. לחברי כנסת ולשרים יש חסינות, החסינות הזו נועדה כדי להגן על הדמוקרטיה. אנחנו לא הדמוקרטיה הראשונה שמתמודדת עם הבעיות האלה. זה קרה בארצות הברית במלחמת האזרחים, זה קרה בצרפת בתיקון השישי לחוקה ב-1962, והתשובה תמיד היא, נבחר ציבור לוקח את האחריות מול בוחריו, ולא מציית לפסיקות לא חוקיות של בית המשפט העליון. ככה מתקנים את המערכת, הקריאה הזו צריכה להישמע בגאון.
גם באיזשהו מקום, אני חושבת שהתחושה הכללית של הציבור והעובדה שהליכוד צבר כל כך הרבה כוח ממערכת בחירות אחת לשנייה, היא העובדה שהתחושה הייתה היא שלא שופטים את נתניהו, אלא רוצים להדיח אותו. ודאי. ולכן הכוח המאוד גדול שהליכוד צבר ממערכת בחירות אחת לשנייה. יותר מכך, אני חושב ואני מעריך שהדיפ סטייט לא האמין שאחרי שהם דאגו להוציא את כתב האישום סמוך לבחירות, שנתניהו יקבל את התוצאה שהוא קיבל, ואחר כך תוצאה יותר גדולה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, אם זה איזה סיווי, כמו בקרב אגרוף, הם לא האמינו שנתניהו יעמוד על רגליו במצב, במקום שהוא נמצא. בטח לא איפה שהוא עומד היום, איך הגדיר את זה נכון, אלי, והפך את הקערה על פיה, ובעצם הגיש כתב אישום. אגב, זה נגד מערכת המשפט, ונגד מערכת, מה שהם אוהבים כל הכתבים להגיד, אכיפת החוק, במקום להגיד פרקליטות. אותה מערכת אכיפת החוק, אנחנו יודעים את זה, פועלת בצורה בררנית, סלקטיבית, איפה ואיפה, ולכן אני בא ואומר שהציבור פתח את עיניו, הוא רואה את זה. ולא מקבל את זה. ושוב, מישהו אמר לי בצער, יכול להיות שזה מאוחר לגבי נתניהו. אומר פה משהו, יכול להיות שזה מאוחר, אני לא יודע. אבל דבר אחד, אני משוכנע, ביום שאחרי, אנחנו נמצאים במקום יותר טוב. אני לא חושב שאחרי משפט נתניהו, וכל המעללים של הפרקליטות, אני לא חושב שיחזרו פה לסדר יום שהיה לפני זה. זאת דעתי, אולי אני אופטימי? כן. אגב, מעניין אותי לשאול אתכם אם אתם חושבים שהמשפט הזה... אבל אני רוצה קצת, סליחה, להתחבר לדברים של יוסי. האם ממשלות הימין עשו די כדי לרסן את הכוח העצום והאנטי-דמוקרטי של מערכת המשפט? לא. פשוט לא. לא עשו די, ועובדה שהמערכת הזאת התנפחה בכוחה עד כדי שחרון כוח וכוח להשחית, שזה, ראינו את זה בתיקי נתניהו. אבל צריך לזכור, אנחנו מדברים על מערכת בריונית, אלימה מאוד, שמבצעת סיכולים מוקדים לכל מי שמנסה לעשות רפורמות, ואנחנו זוכרים עוד מהיסטוריה את השר נאמן, את השר רמון, ואת דניאל פרידמן, כל מי שניסה לעשות איזושהי רפורמה ולהוביל רפורמה, עשו לו סיכול ממוקד. אבל היתרון, אם יש דבר כזה יתרון בתיקי נתניהו, הם הציפו את כל הקלקולים במערכת המשפט, וזה שעה כן. שבה הציבור מבין ויש תמיכה אדירה כדי לבצע שינויים. זו לא הממשלה המתאימה, אני אישית מייחל לממשלת ימין, ואני מקווה שהיא לא תוציא את ימיה. כן. שיש פה רוב ימני מובהק לשינויים דרמטיים במערכת המשפט. כן, אז דיברתם באמת, זה קרה, דיברתם, עכשיו, בגלל שנתניהו באמת על אותו סיכול של... הוא מנהיג עם נכון? כזאת תמיכה. מה כן. שקרה עם קודמה, שבאמת תפעו להם תיקים, אז אתה יודע, תפעו תיקים לכאלה אישי ציבור, הציבור לא... אבל נתניהו לא היה פה מנהיג, אני חושב, קריזמטי, עם תמיכה כזו רחבה, בוודאי אולי מאז מנחם בגין, בכל מקרה, ואני חושב שהחיבור בין הכתב אישום שתפרו למנהיג כל כך אהוד, לבין מה שמתגלה בפרקליטות, הביא אותנו לאותו. גם יוסי מאוד צודק שהפרקליטות לא חשבה שנתניהו בכלל יגיע למצב הזה. היא כל הזמן שידרה לו, תיגש להסדר טיעון, הלכה עם מים במאסר וכדומה, גיא פלג כל הזמן שידר את זה, כדאי לך להגיע לזה. או לחילופין, תפרוש מהמרוץ לראשות הממשלה ונקל לך. הם לא חשבו שהוא יגיע את המצב, זה נכון. שמעתי בבוקר אצל שרון גל, אצל כלי תקשורת ימניים אחרים, יום שחור, יום עצוב, זה לא נכון. זה יום ניצחון שלנו של הימין, מסיבה פשוטה. ראש ממשלה ניצב בבית משפט ועומד למשפטו, כאשר הוא ראש ממשלה מכהן, ואף אחד היום הזה לא מעז לטעון שהוא צריך להיות מודח בשל כתב האישום שלו. הטענה שנמצאת על השולחן מאז 1995, פסק הדין המושחת דרי ופנחסי, כן. לא נמצאת כאן יותר על השולחן. האמירה, פקידים מוסמכים להדיח נבחרי ציבור, היום הזה נמחקה מעל פני הדמוקרטיה הישראלית, החרפה הזו נמחקה, וזה ניצחון בקרב, אמנם לא ניצחון במערכה. למרות שעדיין מרחפת הסוגיה, האם בג"ץ עלול לפסול את הממשלה החלופית הזאת. הרמיזה של בג"ץ, שיהיה איזה שלב שאולי היועץ המשפטי יכול להגיד שהוא צריך לצאת לנבצרות. כן, למה? זה מה שהם שידרו. זה עדיין על השולחן, מבחינה משפטית ושבית המשפט העליון עדיין יש פתח לדבר הזה, אבל בית המשפט העליון של 2020 הוא לא בית המשפט העליון של 90, סליחה, זה 93, פסק דין דרי ופנחסי, הוא לא בית המשפט העליון של 93. אז בית המשפט אמר, אז מה? אז מה? נראה את בית המשפט מתגבר בצורה כל כך אגרסיבית על רצון מובהק של הבוחר. הבחירות האחרונות היו בין נתניהו לבין שי ניצן, לא בין נתניהו לבין גנץ, והציבור בנושא הזה אמר את דברו. בתנאים האלה, אם בית המשפט יעז להגיד, בגלל כתב האישום, בגלל התקדמות ההליך, נתניהו לא ראוי עוד לכהן, זה יהיה סופו של בית המשפט העליון כמוסד שיש לו איזושהי השפעה ציבורית. כן. אז מעניין אותי גם לשאול אתכם, כי דיברתם על אותו סיכול, דיברתם על אותו סיכול של בית המשפט, מפרסם עיתונאי חדשות 13, אבישי בן חיים, איזשהו
טור שאומר, זה לא רק המשפט של נתניהו, זה גם המשפט שלי, והוא מסביר, זה המלחמה של ישראל הראשונה בישראל השנייה, המלחמה בעצם של ההגמוניה בדמוקרטיה. אתם מסכימים עם אני יכול להתחבר לפן אחד שזה, שמעתי אותו לא פעם מדבר על זה, ומקודם עשיתי איזושהי השוואה למנחם בגין. זה מעניין, גם מנחם בגין היה אשכנזי, אבל בגלל המהלכים שהוא הוביל. אבל הוא ייצג את ישראל השנייה, בגלל המהלכים שהוא הוביל וייצג את... בדיוק. אז מה שקרה פה, באמת שהם בסיטואציה דומה. ולכן, התיאור של אבישי בן חיים הוא תיאור נכון. התחושה, רואים את זה, אני ראיתי בכל ההפגנות שהיו נגד מנדלבליט ונגד הדיפ סטייט, אני חייב לומר, אני אף פעם לא מחלק את זה הדתית, אבל ראיתי חלק גדול מעדות המזרח שם. ראיתי, פשוט עשיתי סטטיסטיקה של עצמי. והסיבה היא בדיוק מה שאת אומרת. יש תחושה שזה המנהיג שלהם. רואים את זה גם בחיבורים הקואליציוניים. לא רק עדות המזרח, זה שלטון השמאל מול שלטון הימין. זה נכון, אבל אני מחזק את זה. חלק ממה שרודף את אלה שעלו מצפון אפריקה, כמה דורות, זה את מה שהמפאיניקים עשו להם. זה רודף אותם עד היום. ויש להם תחושה שיש פה מנהיג שמגן עליהם, פעם ראשונה מאז בגין. ואת המנהיג הזה רוצים להדיח הפרקליטות שהיא סמל ההגמוניה האשכנזית. סליחה, אני בדרך כלל לא בדתיות הזאת, כן. אבל זה אמת לאמיתה הדבר. הוא גם נתן סטטיסטיקות, אבישי בן חיים בראיון ששמעתי אותו היום בבוקר, הוא אומר, עד 77, אפס חברי כנסת נחקרו בשחיתות, מאז 77, 20 חברי כנסת נחקרו בשחיתות. כי מה שעשה השמאל, אחרי שהוא וס שוב ושוב ושוב בקלפי, הוא ניסה להעביר את מגרש המשחקים הפוליטי לבגץ. ופעם אחר פעם, בגץ השתתף במשחק הזה, למרות שאני מסכים עם זיו שזה לא אותו בית משפט היום, אבל מה שעשה השמאל זה להעביר את מגרש המשחקים, וצריך להבין, המאבק הוא, כמו שאבישה אומר, זה על הגמוניה. ועדיין, למרות שהימין בשלטון, ההגמוניה, גם באקדמיה, גם בתרבות, גם בפקידות הישראלית, ובוודאי במערכת המשפט, היא של השמאל. אבל הוא מרגיש צדקים, ולכן הוא נלחם כדי להשיב אליו את ההגמוניה, אבל זה מאבק שכבר הרכבת יצאה מן הדרך. אני אופטימי, כמו זיו. אני חושב שזה נקודת אל חזור, בין אם זה נתניהו או לא נתניהו, אחריו, יהיה מנוף לשינויים אדירים במערכת המשפט ברוב ימני, כי העם הוא ימני. אני חייב לומר שלגבי הסטטיסטיקה שאת מזכירה, אז מי שלמה לורנס ואברהם רוזנברג ואברהם אופר וידלין, שממנו קיבלנו את הביטוי המפורסם דין ידלין כדין בוזגלו, כל אלה תיקי שחיתות גדולים שהתרחשו לפני 1977, ולכן לא נכון יהיה לומר שלא היו לא היה חקירת שחיתות בהקשר הזה לפני 77. אני כן יכול לומר בצורה מאוד מאוד מובהקת לגבי כל ארבעת התיקים האלה שהזכרתי, שמדובר היה במקרים שבהם יועצים משפטיים לממשלה מושחתים, אני מדבר על חיים כהן ולאהרון ברק, השתמשו בכוח שלהם כראשי התביעה כדי להשיג מטרות פוליטיות בנושאים שאסור היה להם להתערב. ספציפית במקרה של רוזנברג, שהיה סגן שר הסעד מטעם המפדל, אנחנו מדברים על 1953, חיים כהן ב-1953 מביים פלישה של משטרה לתוך משרדי מפלגת המפדל, בזמן שהוא יושב לפגישה עם בן גוריון ועם יוסף בור, כדי להודיע להם על הפלישה הזו כביכול, כאילו הם מתואמים. חצי שנה אחר כך רוזנברג יוצא זכאי בדין, אבל את המטרה הפוליטית שלו למתג את המפדל כמושחתת חיים כהן השיג. ככה שאנחנו לא מדברים על תופעה חדשה, אנחנו גם לא מדברים על תופעה של ישראל החדשה, ישראל השנייה, במונחים שהתקבעו אצלנו ב-1977. הנגע הזה שנקרא כוח העל של הפקיד הכל יכול היועץ המשפטי לממשלה, נמצא כאן משחר ימי המדינה, גם כן, אני יכול לדבר על ציטוטים של חיים כהן, 4 שנים אחרי קום המדינה, 1952, הוא אומר, אצלנו מקובל, הנוהג הוא שלא מפרים את הוראתו של היועץ המשפטי לממשלה. זיו, עם הבדל אחד, אמרתי לך שפעם ראשונה זה קורה אל מול מנהיג שסוחף אחריו ציבור כל כך גדול במדינה. אני לא יודע, פרשת הדולרים של רבין? פרשת הדולרים של רבין לא סחף אחר ציבור מאוד מאוד משמעותי. אני לא בטוח, אגב, זה לא מקרה שפרשת הדולרים של רבין ליועץ המשפטי לממשלה, קראו אהרון ברק. קראו אהרון ברק, אוקיי, זה לא מקרה בכלל. אגב, פרשה מאוד מאוד מורכבת מבחינה משפטית, אני בכלל לא חושב שהיה מקום לכתב האישום שם, ולהתפטרות של רבין. גם זה לא נכון. הנקודה היא שגם כאשר יש לנו מנהיגים בעלי שיעור קומה שסוחפים אחריהם, קהל גדול של אנשים, עדיין ההיסטוריה הישראלית המבישה מוכיחה שהיועץ המשפטי לממשלה חזק יותר מראש ממשלה, כאשר הוא מנסה להשיג מטרות פוליטיות. גם את השינוי הזה, ניסינו להוביל את פיצול תפקיד היועמ"ש, הנחנו את זה על השולחן, וכך לא נסיכל גם את זה, צריך לומר את זה. אבל כשאתם דיברתם לפניכם, אני רוצה להתייחס לנקודה הזאת, דיברת על מזרחים ואשכנזים, אם אתה מסתכל על זה דרך כלל ברמה ההיסטורית, דרך כלל זה המון המון פעמים אנשים, איזה קבוצה דוגלת בזהות לאומית, בזהות יהודית לאומית,
לחברה הציונית שתהיה. עובדה שז'בוטינסקי, כשהוא אגב פרש מהתנועה הציונית, הוא פקד, הוא פקד בחצי שנה יותר מכל מה שהיה לתנועה הציונית שהרצל הקים. ואת מי הוא פקד? חרדים, חובשי כיפה סרוגה, כלומר, הרב קוקים, כן? בעצם זה אחד המאבקים הגדולים. למעשה, נתניהו במובן הזה, זה אותו קרב. כמו שז'בוטינסקי, להבדיל מהסוציאליסטים, הוא רצה זהות לאומית יהודית, והיה קל להתחבר לזה. הסוציאליסטים רצו לשחוק את הזהות הלאומית היהודית לתוך חילונות אחרת. עכשיו, פה זה אותו דבר. לא סתם אנשים מדברים על 25 שנה של רדיפה. מה שקרה לפני 25 שנה, הסכמי אוסלו, זה גם רצח רבין. עכשיו, התפיסה של רבין, והתפיסה של מי שקרא את המזרח תיכון חדש של פרס, הוא מבין שהייתה פה תפיסה שהיא פוסט-ציונית. היא תפיסה פוסט-ציונית. וזה לא נשא... מייחסים לנתניהו כאילו את רצח רבין, אבל זה לא סתם. זה כאילו, ולא בצדק, אגב, כי בסוף מי שרצח את הרעיון של רבין, זאת המציאות. אוקיי? זה הקריסה הזאת של הרעיון הזה של מזרח תיכון חדש, של מדינת לאום עם, עם, עם גבולות חזקים. טוב, לא צריך להרחיק לכת אותה. עד לרצח לא, ולכן... רבין פה עם לא, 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 אני רק אומר, אני רק אומר שהשנאה, האובססיה להפיל את המחנה הזה, זה כבר קדם להקמת המדינה. פה פשוט בדמוקרטיה חזקה, כאשר העם הוא הריבון והוא מתעקש, כן. והוא חושב שלו גם מנהיג שהוא לא נשבר, שהוא לא, כמו שזיוון, הוא לא כן. מחזיר את המפתחות ואומר אני מתפטר. ובכל זאת כשאתם אומרים העם הוא הריבון, ובכל זאת אנחנו עדיין ראינו את האנשים שהלכו עם כחול לבן, עם המפלגה שחרתה על דגלה רק לא ביבי, כלומר חצי מהעם כן הלך עם המפלגה היריבה לבנימין נתניהו. המון המון אבל אינטריגו, תראי, מי שהצביע אז אגב לרבין, השמאל הלאומי הזה, זה אנשים שהצביעו לבני גנץ, זה פחות או יותר גם אנשים שהצביעו ליאיר לפיד, זה השמאל הלאומי המתון, ואז יש לו את הכנפיים שלו, והוא קטן, אני חושב שזה כמעט אותם מצביעים, וכל השאר זה אינטריגו תשאיות. או אנשים שבאיזשהו מקום, אחרי שלוש שנים שהתקשורת מפמפמת להם את ביבי, עולה ויורד מהצוללות. נכון, קיבלו את זה. זה מחלחל. נכון, נכון, זה סוג של תעמולה כזה. ולא בכדי, כל הבחירות היו על רק ביבי או רק לא ביבי. לא ראינו פה שום תוכן. אין סיבה שצביע עוזר הצייף על אופן שלה. לפי מספר המנדטים, זה לא עניין שכחול לבן מול הליכוד, לפי מספר המנדטים של הימין, לדעתי זה מול 66, אפילו 67, הם כוללים את ליברמן. בדיוק, כי ליברמן זה ימין מבחינה... את אנדל ואת האוזר. בכחול לבן. וזה אחרי שטיפת מוח של התקשורת. בלי שטיפת המוח הזה, גוש הימין לדעתי היה בקלות מעל 70 מנדטי. עכשיו אני רוצה, יש פה איזושהי אהבה גדולה מאוד לנתניהו, וכולם אומרים, אתה יודע, את השמאל, זה אדי ריבר, נבער וכדומה. זה ממש לא, אני מחבר את זה לעניין הכלכלי. שלטון הימין, וגם נתניהו שיפר לאין ארוך את המצב הכלכלי של אנשי הפריפריה במיוחד ונתן אפשר להם שוויון הזדמנויות עוד מימי הפח כן. מימי המהפך של בגין וזה לא סתם שהם בוחרים בימין ובנתניהו רק בגלל שהם אדי ריבר זה הרשתות זה גם בגלל שהמצב שלהם מבחינת שוויון הזדמנויות וכלכלה השתפר לאין ארוך אני חושבת אבל שכמו שאמרנו, מערכות הבחירות בשנה האחרונה נסובו סביב בעד ביבי, רק לא ביבי, כלומר, כל הזמן האשימו את ראש הממשלה בשיסוי, אבל השיסוי לאורך כל התקופה היה נגדו. הוא זה שהפך להיות במוקד העניינים, האם אתה במחנה ביבי או לא במחנה ביבי, וראינו מה קרה לכל תומכי כחול לבן מהרגע שבני גנץ עבר בעצם לממשלת אחדות. מה שקרה לי איתה זה פשוט השמאל על רקע אינטיפאדת אל-אקצא ועל רקע הכישלון של תוכנית ההתנתקות, התרוקן לחלוטין מאידיאולוגיה, לא נשאר לו תוכן פוזיטיבי. וגם 10 שנות נתניהו, שהתחילו, אני צריך לומר, במחאה הסוציאליסטית של השמאל ברוטשילד, שעדיין משום מה נקראת המחאה החברתית, מדובר היה בכנוניה של הקרן לישראל חדשה, כפי שחשפו החברים הטובים אם תרצו. זה היה בעצם תרועת הפתיחה של קדנציית נתניהו, שהגשים ברמה כזו או אחרת מדיניות חברתית כלכלית ליברלית, וגם כאן רוקן את השמאל מכל הרוח במפרשים, עיירות הפיתוח מסגשגות כתוצאה מהדבר הזה, ולא נשאר לזהות, לא לאידיאולוגיה, לזהות של אני שמאלני, דבר מלבד שנאה לדמון הגדול נתניהו, ולכן זו הייתה מערכות הבחירות האלה. עכשיו אנחנו רואים פה תופעה מאוד מעניינת, משום שהממסד התקשורתי יכול היה
לקחת את מערכות הבחירות האחרונות ולנסות לנהל דיון אידיאולוגי כפי שהיה לפני עשור או שני עשורים או שלושה עשורים, כן תהליך השלום, לא קיבוצים, כן תוכנית הייצוב הכלכלית של שנות ה-80. הממסד התקשורתי לא מכיר אוצר מילים אידיאולוגי עמוק מעבר למה שהשמאל יכול להציע, וכל מה שהשמאל הציע עד עכשיו בעשורים האחרונים פשט את הרגל, ולכן מערכות הבחירות האלה היו כאלה שהתחיות. אגב, אני חזק את זה שנתניהו, כל מערכות הבחירות האחרונות אמר, בוא נדבר על ימין ושמאל. ומי שברח מזה, היו אותם אנשי שמאל, כי הם הבינו שאין לזה ביקוש בציבור. לפיד כל הזמן ניסה לשבור ימינה. בדיוק זה מחזק את מה שאתה אומר. הדבר היחיד שהיה להם משותף, זה שלהוריד את נתניהו מהשלטון. ולכן אני גם רוצה להיות פרקליט הסטן למה שאמר אלי קודם. אני לא מסכים לצורך העניין של יועז הנדל וצביק האוזר מימין. כי השאלה שהפרידה בין ימין לשמאל בשלוש מערכות הבחירות האחרונות הייתה השאלה האם אנחנו תומכים בבחירות בשי ניצן או בבנימין נתניהו. ויועז הנדל וצביק האוזר בחרו בצד של שי ניצן. אם כי בבחירה הסופית לזכותם אני אומר, במאני טיים, תן לי רגע. אמרו לא. עזוב רגע, במאני טיים הם היה להם בחירה. לתת את ידם לממשלת שמאל בסמך על הערבים, או לעבור ולמנוע את זה, ומנעו את זה. אני אומר את זה בזכות. בגלל לחץ ציבורי חזק לכאורה. אי אפשר לקחת. בגלל לחץ ציבורי. לא בגלל איזושהי אידיאולוגיה. אגב, הם עצמם לא חשובים, חשוב לי הבוחרים שלהם, וזאת הנקודה. דיברנו אגב על הסיקור התקשורתי לאורך השלוש שנים הללו, מאז שהתחילו החקירות. אתם חושבים שבאמת יכול להיות סיקור תקשורתי הוגן בהינתן העובדה שכל כך הרבה בכירים בעולם התקשורת מעורבים בחקירות, חלקם יושבים על ספסל הנאשמים, חלק מהמסקרים עובדים, יעבדו בצורה כזו או אחרת אצל אנשים שמעורבים במשפטים הללו? הנושא של הרי אחת הסיבות שפרופסור דרשוביץ אמר את מה שהוא אמר, זה יחסי תן וכך. בין פוליטיקאים לבין אנשי תקשורת, זה חלק מהליבה של הדמוקרטיה. כן, ממש כך. הדמוקרטיות המערביות, המודרניות, לא עובדות בדרך אחרת. וברגע שאתה לוקח את הדבר הזה, ואתה מכניס אותו לתוך מערכת המשפט, אתה מחסל את הדמוקרטיה. בטח. פשוט, מספר חברי הכנסת שצריך להגיש נגדם כתב אישום על סיקור תקשורתי אוהד, אין מספיק הרכבים של שופטים לדון אותם. זה מה שנקרא הפללה של הפוליטיקה. דבר. אגב, הפללה שכל אחד עושה, בסוף תניה פלילי. הרי גם אתה, כארגון הרחוץ פרלמנטרי, אתה עוסק עם, אתה מדבר עם כתבים, אתה עוסק בקשר עם גופי תקשורת, כי אתה רוצה שיסקרו גם אותך. עכשיו, אם אתה פתאום טוען שזה שוחד, אז מי לא עבר על החוק? וזה גם באמת מתחיל להפחיד כל אזרח קטן. גם באיזשהו מקום בתיק הזה של נתניהו ומוזס, תיק 2000, נשאלת השאלה, איך אתה מכריע? מי נותן את השוחד? מי מקבל את השוחד? מי אחראי על... השאלה בכלל, למה זה בא לכדי של כתב אישום? נכון. השיחות האלה, גם אם זה לא נעים לשמיע, כן? שיחות כאלה פחות או יותר מתנהלות ברמה כזו או אחרת בין מולים לפוליטיקאים. כל העת. כל הזמן, כניסה למגרש המשחקים הזה, לשדה המוקשים הזה, זה לא עניין של משפט. זה ממש לא עניין של משפט. אם הם רוצים שיקבעו כללים במועצת העיתונות, לדעתי לא צריכים לקבוע כללים ולתת לשוק החופשי שלו. אבל מה שחמור עוד יותר פה בעניין הזה, שיש מערכת פלילית בין חבורת העיתונאים, שקוראים לעצמם עיתונאים בכירים. מתמשכת, כל הזמן. מתמשכת לבין הפרקליטות. כי שם זה עובדי ציבור שעל פי חוק לא יכולים להדליף מידע, והם מדליפים, הם מדליפים פליליים. ואנשי התקשורת האלה בתמורה להדלפות המפנקות האלה, מעניקים להם סיקור רועד. פה יש מערכת פלילית על פי החוק, ואותה כמובן לא בודקים, כי ברגע ש... מנדלבליט סירב. נכון. סירב פעם אחר פעם, סירב לבדוק הדלפות פליליות. והצד השני של המטבע, אגב, בהקשר של סיקור רועד לנתניהו, סיקור ביקורתי כלפי הפרקליטות, על עצמי אני יכול להעיד, כעורך אתר מידה, פרסמנו כתבה על הדלפות מנדלבליט באופן ספציפי, היה לנו ראיות, ואני מבקש תגובה ממשטרת ישראל. והתשובה שאנחנו מקבלים באתר מידע הזה, אנחנו לא מגיבים לפניות מצד מקורבים לחשודים, או במילים אחרות, דובר משטרת ישראל מאיים עליי בחקירה פלילית, משום שהעזתי לבקר את הקו החקירה, או במקרה הזה את המפכ"ל שנמצא במערכה משולחת רסן על ראש הממשלה. זה הנורמות של תפיסת הדמוקרטיה, של תפיסת חופש העיתונות וחופש הביטוי, שמאפיינות את המערכות האלה. זה מפחיד, זה פשוט מפחיד, ושם השחיתות האמיתית. לזיו זה קרה עם המשטרה, לי זה קרה עם משרד המשפטים. כמה פעמים הפניתי להם שאלות על היחסי תן וכך, והם התחמקו, או שאנחנו לא רוצים לענות לך בכלל. משתפים פעולה עם מי שנוח להם. אגב, הם גם, אגב, סתם עוד הערה מעניינת בהקשר שדיברנו על מנדלבליט, באופן עקבי, בשנה האחרונה, כל פעם שפנינו להם בעניין הקלטות, בעניין התמלילים, הם כל פעם אמרו, בהודעות של דוברים או במיילים, ושלחו, חבר'ה, כבר דיברנו על זה לא פעם, התיקים נסגרו מחוסר אשמה, ובג"ץ אישר את זה וכולי. ופתאום, בפנייה שלכם, אני חושב, משרד המשפטים אמר משהו אחר פתאום.
מה שקרה זה, היות וכבר מנדלבליט היה היועץ המשפטי לממשלה, לא הנעים לאף אחד שכפוף לו להיות זה שסוגר את תיק האישום נגד מנדלבליט, ובאיזה עילה הוא סוגר אותה. אז היא פשוט נסגרה, בלי שום עילה, אגב, בניגוד לחוק סדר הדין הפלילי. כן. וזה בכלל, הרי ההבדל הוא מהותי. אם משהו נסגר מחוסר אשמה, הוא לא מופיע בסוף במרשם הפלילי. לא, זה חשוב, זה חשוב. זאת החשיפה באמת של אמיר לוי מאתר מידע מלפני שבועיים. והנקודה... עשיתם זה שימוש בבג"ץ. כן. וטוב, אגב, שיש... אם אין עילה, אין סגירה, זאת הנקודה. אם אין עילה, זה אומר שהתיק נגד החשוד בפלילי מנדלבליט עדיין פתוח. אם אין עילה סגירה, אין סגירה. חוק סדר הדין הפלילי מאוד חד משמעי בנושא הזה. למה? כי הוא חייב לדעת אם זה נכנס למרשם הפלילי או לא. נכון. אם זה חוסר אשמה, זה בחוץ, ואם זה חוסר ראיות, זה בפנים. וגם טוב שיש עיתונאים שממשיכים להזכיר את פרשת הרפז, את פרשת הממד החמישי, את חוק ישראל היום, את כל הדברים שעוד צריכים להיחקר ולא נחקרו עליי. הצגנו את העניין הזה בפני בגץ, באותה עתירה שדרשנו להשעות את מנדלבליט, אנחנו עוד ממתינים שיחליטו, יהיה דיון, לא יהיה דיון. אני רוצה להזכיר נקודה אחת בהיבט התקשורתי. מנדלבליט לדעתי הוא מגדולי המדליפים, המדליפן מספר אחת בפרקליטות. האיש הוא לא כפי שהוא נראה, מצניע לכת, משפיל מבט כל פעם שהוא קורא נאומים מהדף. הוא נפגש על פי היומן שלו קרוב ל-100 פעמים במהלך כהונתו עם אנשי תקשורת שהוא מסרב להסגיר את שמם. אני מדבר רק על פגישות פיזיות ולא על שיחות טלפון. אני בעד שאנשי ציבור ייפגשו עם אנשי תקשורת, זה הכל בסדר, אבל כמות כזאת היא... ומאוד ספציפית, כי זה לא לכולם, אנחנו פעם עשינו איזשהו משאל, רוב אנשי הימין, רוב אנשי תקשורת מהימין, לא נפגשו בכלל עם מנדלבליט. כן. מידע על איש... אני זוכרת את המשאל הזה כן. של... בוודאי לא בפגישה ספונטנית עם דנה וייס. ספונטנית, מידע על משהו לקוי בהתנהלות התקשורתית שלו, בוודאי שהוא מדליף תמורת סיקור אוהד, אנחנו רואים מזה. עובדה ששנתיים, ימין ומשמאל מפגינים נגדו מתחת לבית, כי אנשים מריחים דם, הוא נכנס כנסחט, וזה עשה סבוטאז' שלם לכל הפוליטיקה הישראלית. גם אחד הכתבים החרדים צייץ אתמול שהוא שוקל פרישה מוקדמת. שוקל פרישה מוקדמת, ומה הנימוק? כי הפגיעה בבני משפחתו, הם לא עומדים בלחץ. אוקיי, חברי הפאנל, תודה רבה שהייתם איתי. אנחנו נבצע כאן חילוף בחברי הפאנל, ובינתיים נעבור לראות את עיקרי הדברים מפתיחת משפטו של ראש הממשלה נתניהו. הנה. אזרחי ישראל, משהו עומד היום למשפט... זה הניסיון לסכל את רצון העם. הניסיון להפיל אותי ואת מחנה הימין. זה למעלה מעשור שהשמאל לא מצליח לעשות זאת בקלפי. אז בשנים האחרונות מצאו פטנט חדש. גורמים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. המטרה היא להפיל ראש ממשלה חזק מהימין ובכך להרחיק את המחנה הלאומי מהנהגת המדינה לשנים רבות. אגב, לא אכפת להם אם יבוא איזה פודל צייטן מהימין, כאלה תמיד ישנם. אבל אני לא פודל. אני לא מוכן להתאטרג, אני לא מוכן לעקור יישובים, אני לא מוכן לעשות עוד כל מיני דברים. ולכן צריך להפיל אותי בכל דרך. שמעתי אתמול את המפכ"ל לשעבר רוני אלשיך. הוא הטיף בצדקנות על טוהר מידות. זהו אותו אלשיך שהעביר מיליונים מכספי משלם המיסים, ללא מכרז כמובן, ליועץ התקשורת שלו. זהו אותו אלשיך שעבר עבירה פלילית כשהדליף בשידור חי מתוך החקירות בענייני. זה אותו אלשיך שתפל עליי עלילת שווא, כאילו שלחתי חוקרים פרטיים נגדו ונגד חוקרי המשטרה. אני עדיין מחכה להתנצלות. ערב הבחירות האחרונות במרץ, הם שוב התערבו. הפעם הם הגישו כתב אישום, וזה אמור להיות היה מכת מוות. באולפנים כבר חגגו. הם עשו הכל כדי שאני לא אעמוד פה היום כראש ממשלה. אלא כראש ממשלה לשעבר, פוליטיקאי מובס, אבל וחפוי ראש. אבל אזרחי ישראל, אתם הרבה יותר חכמים ממה שהחבורה הזאת חושבת עליכם, עלינו. אתם נתתם לליכוד בראשותי יותר קולות ממה שמפלגה כלשהי קיבלה אי פעם בתולדות המדינה. ולכן אזרחי ישראל, אני ניצב פה היום
כראש הממשלה שלכם, בגב זקוף ובראש מורם. ואני דורש, חשפו הכל, גלו הכל. אני מבקש שהכל ישודר בשידור חי, שידור רציף ולא מצונזר. הציבור צריך לשמוע הכל, ולא דרך המסננת המעוותת של כתבי החצר של הפרקליטות. אני דורש לפרסם את התמלילים של החקירות שבהם השתמשו באמצעים עברייניים, כולל סחיטה באיומים, שהופעלו במטרה להדיח עדים שיפלילו אותי בעדות שקר. נראה שאין גבול לניסיון להפיל אותי כדי להפיל את המחנה הלאומי כולו. ואני שואל אתכם, זה שלטון החוק? זאת דמוקרטיה? איפה נשמעו דברים כאלה בדמוקרטיות? אני אגיד לכם מה עוד מעולם לא קרה בדמוקרטיות. בכל 244 שנות קיומן של הדמוקרטיות, אני סופר את זה מאז הצהרת העצמאות של ארצות הברית, בכל 244 שנים האלה לא הוגש נגד אף אדם כתב אישום בגין סיקור עיתונאי אוהד. אגב, סיקור שבמקרה שלי גם לא היה. איך אמר שי ניצן הטהרן? זה תקדים, אבל תמיד יש פעם ראשונה. אתם מבינים? 244 שנים זה לא היה. במקרה, לגמרי במקרה, זה נפל עליי. כי כשצריך לחסל אותי, ראש ממשלה חזק מהימין, הכל, אבל הכל אפשרי. וכאן כמובן עולה השאלה. איך גיבה היועץ המשפטי לממשלה את כל המהלכים הפסולים הללו וחתם על כתב האישום המופרך והאבסורדי הזה? האם לוחצים עליו? האם יש לו משהו להסתיר? משהו אישי? האם המשהו הזה הן אותן קלטות סודיות שמוסתרות בתוך כספת במשרד המשפטים? מי יודע? לכן אני דורש לפרסם כאן ועכשיו את כל הקלטות של היועץ, כי אין מחטא טוב יותר מאשר אור קרני השמש. חובה להסיר עכשיו את כל צווי איסור הפרסום, כי אם הציבור ידע את כל האמת, כל התיקים הללו יתפוררו. מדינת ישראל היא שליחות חיי, ואמשיך ביתר סט לחזק אותה ולשמור עליה, לשמור עליכם. תודה רבה מקרב לב על התמיכה האדירה שלכם. תודה לכם. כן, חזרנו, כאמור, הספקנו בזמן הזה להחליף את הפאנל, אז נאמר שלום ליאיר אלטמן, כתב המשפט של ישראל היום, דוקטור מתן גוטמן, מומחה למשפט מינהלי וחוקתי, עורך הדין שמחה... אני לא קשור לשום פאנל, לצוות, לרף שיח. סליחה, השתמשתי בלועזית. עורך הדין שמחה רוטמן, התנועה למשילות ודמוקרטיה, ועורך הדין יורם שפטל, יש לומר... מספיק, לא צריך יותר. לא צריך, כאילו, איך שהתלבשת זה כבר אומר הכל. מי שלוקח לי את הפוקוס פה בלבוש הכי יפה בפאנל, עורך הדין יורם שפטל, אבל אני רוצה באמת התייחסות קצרה שלכם לנאום של נתניהו, יש לומר, משפט חייב, משפט חייב. ככה הוא היה צריך לפתוח מבחינתו את היום הזה. כי את זאת יש לומר. בניגוד למה שהספסוף של האולפנים טוען, ואני מתכוון ל-11, 12 ו-13, הרי זה לא יום מביש לנתניהו, אלא המפלה הקשה ביותר שהממסד המשפטי הישראלי, או כפי שנשיא המדינה מכנה אותו, כנופיית שלטון החוק, נחלו מאז התבוסה הנוראה של זיכויו של דמיאניוק. כי כתב האישום הוגש לא על מנת שנתניהו יתייצב בבית משפט כראש ממשלה, אלא על מנת שנתניהו יתייצב בבית המשפט כפוליטיקאי מובס, כגבייה פוליטית, עקב הפוטש הפוליטי שמפלגת הפרקליטות ביצעה נגדו באמצעות כתב האישום הזה. זוהי מפלה נוראה מצד אחד. מצד שני, זה מפלה נוראה גם משום שאף אחד לא חלם שתהיה הפגנת תמיכה של אלפים עם דגלי ישראל בידם, עם התייצבות כזאת מסיבית של שרים וחברי כנסת, שישבו יחד איתו על ספסל הנאשמים להראות, לא הוא הנאשם כאן,
כולנו, המחנה הלאומי, נאשמים כאן קורבנות של הפוטש הפוליטי הזה, שנועד לבצע הפיכה שלטונית. וכאן יש להסב את תשומת הלב לנקודה נוספת. בפעם האחרונה שנתניהו התמודד ללא כל עננה משפטית, הליכוד בראשותו קיבל 980 אלף קולות. כשנתניהו התמודד עם כתב אישום, הוא קיבל 1,350,000 קולות. כן. 37% יותר. זהו מרד עממי נגד כנופיית שלטון החוק. זאת המשמעות של מה שהתרחש היום בבית המשפט. ועוד משפט אחד אחרון. כן. אנחנו למדנו היום שהפרקליטות מתכוונת לנהל את המשפט כך. א', להסתיר מנתניהו כל ראיה מזכה שרק ניתן להסתיר. ב', לנהל או להתחיל לנהל את המשפט כך שהסנגורים שלו לא יהיו מוכנים. הם לשים ודשים את החומר הזה כבר 3 שנים. הסנגורים אין להם בשום פנים ואופן זמן ללמוד את התיק, אלא אם הוא יתחיל עוד שנה. לא יום אחד פחות. כן, כשמנדלבליט באמת מתייחס לפני זמן קצר למשפט ואומר, נמשיך לפעול לפי החוק וללא מורה. אז אם אמרת את זה, אז תראי. אין ספק שהסרטון העברייני של דרוקר, ששם התראינו עדי תביעה לכתבה שלו, כן. כדי להפליל את נתניהו בכיכר העיר ובאולפן הטלוויזיה, תמי ערוץ 13. כשבאיזשהו מקום העיד אולי על החולשה של העדות שלהם. לעבירה הזאת, של גם שיבוש הליכי משפט, גם סוב יודיצה, שותף מלא היועץ המשפטי לממשלה, שלא מתבייש לומר שהוא ימשיך לפעול על פי החוק. כי הוא קיבל התראה שזה מה שהולך לקרות, והוא אמר שאין מקום להתערב בעניין. כלומר, הוא נתן אור ירוק לעבירה בוטה, קיצונית, של שיבוש הליכי משפט ושל סוב יודיצה. הוא שותף מלא לך. ויכול להיות שאולי גם ההגשה הזו של עדי המדינה על מגש לרביב דרוקרי, סוג של הוכחה שהעדויות שלהם אולי חלשות, אולי לא מספיק חזקות בבית המשפט? זה קודם כל סוג של הוכחה על קשר גורדי מושחת בין שלושת הגופים הבאים. פרקליטות, תקשורת ממוסדת, כלומר הספסוף האולפנים והמשטרה, שביצעו את הפוטש הפוליטי הזה בתירוץ משפטי קלוש שלא מחזיק טיפה אחת של מים, כתב האישום המופרך הזה עם 3 סעיפיו. כן. אז אולי נעבור, נתחיל איתך, נמשיך איתך, יאיר אלטמן. אנחנו קיבלנו כבר את התאריך לדיון הבא, 19 ביולי, נכון? כן, נכון. כשמה הולך להיות לוח הזמנים, איך זה הולך להיראות, מה קורה מכאן והלאה? קודם כל, נקבע דיון תזכורת, זאת אומרת, אנחנו עדיין לא בדיוני הוכחות. הצדדים הבהירו היום שהם רוצים חודשים ארוכים ללמוד את החומר, והם רוצים לקבל את כל החומר, כפי שאכן מגיע אליהם, וליאת בן ארי, התובעת הראשית, הבהירה שהיא רוצה כבר שבית המשפט, קודם כל, יקבע דיון להוכחות, ואחרי זה את כל הדברים ברוורס, מה שנקרא. כרגע בית המשפט עוד לא קבע דיונים להוכחות. אני מעריך שהדבר הזה, עד ההוכחות אני מעריך שזה ייקח בין חצי שנה לשנה, בגלל שיהיו טענות מקדמיות שחלקם כבר שמענו, חוץ מקבלת החומר ולימודו. והערכות מדברות על כשנתיים משפט, אבל זה ערכות שקשה מאוד לעמוד מאחוריהם, מכיוון שיכולים להיות כל כך הרבה דברים בשנתיים האלה. רק דבר נורא ברור, קורונה, מלחמה, כל מיני דברים, ביקור מדיני, כל מיני דברים שלא יאפשרו לראש הממשלה להגיע ונגיד יש איזושהי חקירה נגדית או דיון וזה, והדברים ידחו. אני כן רוצה להתייחס פה לדברים שכבר נאמרו, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב, בעצם הכי חשוב שנאמר היום במשפט, וזה אותו מסמך שחשף עורך הדין ז'אן חן, שהוא מייצג את אלוביץ', צ'אול אלוביץ', והוא אמר, אנחנו פנינו ליועמ"ש כשהיה הפרומו לתוכנית של המקור. קדימון. הקדימון. קדימון פרומו, כן. רק סוב יודיצה, אתה אומר, בלועזית. לא, אבל פנינו, זאת אומרת, היועמ"ש ידע וגם כתב חזרה שהם בכוונתו להתערב. אז מה מתממת התובעת ליאת בן ארי ואומרת לבית המשפט, באמת צריך, אנחנו נבהיר באמת לידי המדינה שאסור להם להתראיין, ויצא גם על כך החלטה. כאילו, בית המשפט אמר, טוב, אם התובעת מסכימה, אז ברור שצריך להעביר. אבל זו התממות, הרי הם ידעו על זה.
הם ידעו על זה שאתה מכתב. ידעו על זה מראש. אז מה היא אומרת? לפחות שתגיד, ידענו והחלטנו שלא. אוקיי, בסדר, אבל פה זה, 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 זה התעממות, זה כמעט שקר. אז זה משהו שלדעתי היה הכי חשוב בדיון עצמו. ודבר נוסף שהיה חשוב שצריך לשים לב אליו, זה שמסתבר שהחקירות לא הסתיימו. באפריל, 20 לאפריל אם אני זוכר נכון. ב-3 באפריל זומן עד נוסף. זאת אומרת, יש איזשהו מסמך שמראה על חקירה נוספת של אחד העדים. כן. עד המדינה שלמה פילבר. כן. ב-3 באפריל זומן לחקירה עד נוסף, ולמעשה מעיד אולי על העובדה שאין מספיק ראיות, שיש עוד מה לחקור. ראש הרכב פלדמן שואלת את התובעת, את ליאת בן ארי, שהיא יודעת כל דבר, כל זבוב שעובר שם, והיא שואלת אותה, אז הסתיימו כל החקירות? אז היא אומרת, בוודאי. אז היא אומרת, יופי, אז הדבר הזה ירד. אבל יש פה, באמת, התשובות שלה, גם בעניין הזה, וגם בעניין של המסמך, זה ממש תשובות מתממות. אני גם חייבת לשאול אתכם, כי מהצד... לא מתממות, מטעות. מהצד של ה... מטעות, ביודעין, בכוונת מכוון. לא מתמם, מטעה. אני רוצה לשאול אתכם, האם מהצד של הציבור, אחרי שבמשך 3 שנים, הציבור קיבל כל כך הרבה הדלפות מעדויות כאלה ואחרות, יש עוד דברים שיחודשו לציבור מתוך החקירות, מתוך כתב האישום הזה? אני לא חושב שיחודשו, אבל אני חושב, אני רוצה לחלוק פה על הדברים שנאמרו, שזה כבר שפטו אותו וזה קנוניה. אני לא מקבל את הדברים האלה בסופו של יום. מתי יוגש כתב אישום כזה באיזשהו מקום בעולם? הכתב אישום... לא קנוניה? לא, זה מה, אין קשר עכשיו במה הוגש ומה לא הוגש בעולם. עכשיו, השאלה היא כזאת... יש קשר. לא, אין קשר. יש קשר. לא עושים משפט משווה ומסתכלים מה הוגש או לא מה הוגש בעולם. סליחה. מסתכלים על הראיות הקיימות, והאם הן מגיעות ועולות כדי עבירות. בכל העולם יש על בסיס יומיומי יחסי תן וכך בין תקשורת לפוליטיקה, ובאף מדינה דמוקרטית לא הוגש כתב אישום שערורייתי כזה, גם לא במדינת ישראל, ויש עשרות חברי כנסת, פודלים של מוזס, שהיו ביחסים של תן וכך איתו, והם לא נחקרו אפילו. על מה אתה מדבר? שלא נדבר על מי שקידם את חוק ישראל היום. קודם כל, מי שיכול לפגוע מאוד בכל הטענות הללו של נתניהו, זה בעצם השופטים השמרנים, סטולברג ומין, שצמצמו בעצם את הביקורת המנהלית בהליכים פליליים, אך לפני שבועיים, השופטים הלא אקטיביסטים ביטלו וצמצמו באופן משמעותי. אני חייבת בדוקטור גוטמה לחזק רגע ברשותכם את מה שאומר כאן עורך הדין שפטל, כי תיק 4000 הוא בהחלט תיק תקדימי שאין לו אח ורע בשום מקום אחר בעולם. תיק 4000. ותיק 2000. תיק 4000, הבעיה העיקרית בו של ראש הממשלה, זה הסוגיה של ניגוד העניינים שהוא היה בו עם מר אלוביץ'. במשך, אני מכיר טוב את... ניגוד עניינים זה לא שוחד. רק שנייה, אדוני, תן לי. ניגוד עניינים זה לא שוחד. זה מרמה והפרת אמונים. אבל זה לא שוחד. אבל זה לא שוחד. רק שנייה, אני מכיר טוב את העובדות, תנו לי בבקשה. הייתי במשרד מבקר המדינה שעשו את הדוח. מקבל מר נתניהו את אופס ניגוד העניינים כשר תקשורת. מדוע הוא לא מצהיר בצורה פשוטה שיש לו יחסי ידידות של 20 שנה עם מר אלוביץ'? הוא לא הצהיר על כך. רגע, במשך שנה וחצי הוא היה ללא הסדר ניגוד עניינים. רק אחרי שהתחקיר עיתונאי חוזר אליו מבקר המדינה, אומר, היה תחקיר עיתונאי שאתה חבר של מר אלוביץ', נכון? הוא אומר, כן, אני ביחסי ידידות איתו 20 שנה, ומאז עשו איתו הסדר ניגוד עניינים. וזה אפרופו מה שהוא ביקש היום לחשוף, אני מסכים איתו. צריך לחשוף את המסמך, יש הרי מסמך, הרי מה הוא ביקש? הרי ברגע, אז אני מכיר טוב את העובדות, ברגע שלמעשה זה עלה בתוך מבקר המדינה, האנשי המבקר שאלו את משרד המשפטים, מה קרה עם כל הפעולות שהוא עשה במשך שנה וחצי שקשורות לבזק? אוקיי, מה הוא עשה איתם? עלו שם 12 נושאים שהוא היה מעורב בהם. כן. ואכן, משרד המשפטים אמר, אנחנו לא חוזרים עליה אחור. אנחנו לא בודקים את זה אחור. אבל, זה לא אומר שזה לא עבירה. אתה יכול לעשות גם פעולה לגיטימית, בניגוד עניינים עם חבר שלך, וזה יכול להעלות את זה עבירה פלילית, חברים. אתה יודע את זה. אבל לא, אני לא יודע כלום. אתה לא יודע, אני מדבר איתך עכשיו משפטי, לא מדבר איתך על נתניהו. הלכת שבס ודומע. סליחה. קודם כל, הלכת שבס מדברת על ניגוד עניינים חריף וקיצוני. ובמקרה הזה ודאי שהוא איננו. זה קודם כל. שנית, כל מה שאמרת, אומרים, זה תשובה שאיננה ממין השאלה, משל שאינו דומה לנמשל. מדוע? אני אומר לך שבשום דמוקרטיה בעולם לא היה עד היום תובע כללי, חצוף, לא ישר, דוחה, פוצ'יסט, שהגיש נגד איש ציבור כתב אישום שיסודו בתקשורת אוהדת. את זה עשה לראשונה מנדלבליט בכל תולדות המשפט
משנת 1776, תקו למד ו, יסוד ארצות אולי לא היה מישהו כזה. אדוני, בארץ, בעולם של ראש ממשלה עם קשרים עם מול כזה, אולי גם לא היה, אני לא יודע. אתה מקשקש. אתה מקשקש, אני לא יודע. אדוני, תקרא את הזיכרונות של צ'רצ'יל. הוא מספר על היחסים הבלתי פוסקים שלו עם מולים בתקשורת, כשהוא דואג לעיתונות טובה. אוקיי. ואני רוצה אבל... גם ואני רוצה גם להקשות עליך ולשאול כי כן. כי לאורך כל תחילת החקירות כל הזמן דובר על אכיפה בררנית, על העובדה שלא נחקרים אותם האנשים שקידמו את חוק ישראל היום, על פרשת הממד החמישי, על פרשת הרפז, על הקשרים בין ארנו מינצ'ל לחיים סבן. זה מין שאינו לעניין. מה הקשר עכשיו הממד החמישי? למה אין קשר? כי מה הקשר עכשיו פרשת הממד החמישי? אכיפה בררנית, זה באותה סוגיה. אכיפה בררנית, אכן, אם הוא יבוא ויטען למעשה מדוע לא חקרו חבר כנסת אחר, או שר אחר שהיה לו קשרים עם עיתונאי או עם אותו מול, זה אכן... לא היו קשרים בין ארון מינצ'ל ליאיר לפיד, בין חיים סבן לארון מינצ'ל. מה הקשר לפרשיות אחרות? זה אין קשר. אבל הרפז יש קשר. הקשר הוא... מה הקשר של הפקל? יש קשר, יש קשר, ואני אגיד לך רגע, תרשו לי רגע משפט. בבקשה. כשהיועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, הוא האיש שכותב, חותם על כתבי האישום אל מול ראש הממשלה נתניהו, והוא גם אותו האיש שאפשר לומר שיבש הליכי חקירה במשפט אחר. כן, יש קשר. אתה אומר למעשה, כאילו הוא לא קשיר להיות יועץ משפטי, ובגלל זה... אומר את זה חבר הוועדה. הבנתי. אומר את זה חבר הוועדה. הוא אמר את זה. הוא אמר משהו דומה. זה חבר, רגע. אמר נתניהו, רק חייבים לשים את הדברים על השולחן. אמר נתניהו, הרי ידע את כל העובדות. לא נכון. הוא כן ידע. לא, זה לא נכון. הוא קיבל חוות דעת. לא, אבל זה לא נכון. הוא קיבל חוות דעת מוויינשטיין, שהוא לא יכול להמשיך להיות כמזכיר הממשלה. נכון, אבל מכל... לא, אני קראתי אותה. אני מכיר את המכתב. כן. אני מכיר את המכתב. הוא קיבל חוות דעת מוויינשטיין שראוי שהוא ישקול אם לאור התפקוד המביש והעברייני, והעברייני של מנדלבליט, הוא ראוי להמשיך ולהיות מזכיר הממשלה. הוא לא אמר שהוא לא ראוי, הוא ביקש מנתניהו, לאור העובדות שהוא חושף בפניו באותו מכתב, כן. לשקול האם אכן ראוי שהוא ימשיך להיות מזכיר הממשלה. קל וחומר שאדם כזה לא יכול להתקרב אפילו למשרה של היועץ המשפטי, כי יועץ משפטי דינו מבחינת התבחינים שהוא צריך לעמוד בהם, תבחיני הסף, כדין שופט של בית המשפט העליון. התיק נגדו לא נסגר מחוסר אשמה, ולכן המינוי שלו הוא בויד. לא, לא. ואין כתב אישום נגד נתניהו. מה זה קשור? זה לא בויד בכלל. עורך הדין שמחה רוטמן, אני רוצה... רגע, עורך הדין שמחה... במרמה הוא הושג. במרמה הוא הושג. עורך הדין שמחה רוטמן... אני פשוט לא מסכים איתך. עורך הדין שמחה רוטמן אומרת בתחילת הדרך פרופסור רות גביזון, אני לא חושבת שראש הממשלה נתניהו יזכה להליך הוגן. למשפט צדק, זה אפילו המנוח כן. המדויק שלה, למשפט צדק. אני חושב שזה די ברור. אני חושב שגם ההודעה שהוציא עכשיו אחרי המשפט היועץ המשפטי לממשלה, גם מה שדיבר עליו יאיר והתשובות המתממות הללו, כאילו לא ידעו, פשוט לא נודע להם במקרה, במהלך הדיון. אתה לא סומך על השופטים? אני לא מבין. מה, השופטים יתנו משפט? אתה סומך על שופטים במערכת משפט שמרשיעה ב-99.7? אני סומך על השופטים. הייתי בבית המשפט העליון, הייתי במקומות, כן. אני סומך על השופטים. אגב. אומלל מי שסומך על מערכת משפט שמרשיעה ב-99.7%. אתה יודע איזה מערכת משפט עושה את זה? של סדאם חוסיין. אני דיברתי עכשיו על התובעת. לא דיברתי עכשיו על השופטים. דיברתי עכשיו על התובעת. והתובעת... שלא יהיה משפט צדק. דיברת, נכון. היה זה אגב מנדלבליט. בשביל משפט צדק, אם אתה אומר שהיית בהרבה בתי משפט, גם אני, ברוך השם, אתה יודע מה התפקיד של עורך דין במשפט צדק? לסייע... Officer of the court. לסייע לבית המשפט. אם יש עורכת דין שעומדת בראש התביעה, שבמקום לסייע לבית המשפט, היא מטעה את בית המשפט, מתממת, מסתירה מידע, ולא עושה את תפקידה, אז גם אם השופטים מאוד מאוד רוצים, יהיה להם מאוד קשה לעשות משפט צדק. אני לא מדבר עכשיו על חלילה על מקרים ששופטים שלא רוצים, אני מדבר אפילו אם השופטים היו מאוד מאוד רוצים, והם לא היו מושפעים בכלל מהסוד יודיצה, ולא היו מושפעים בכלל מהאווירה הציבורית, ולא היו מושפעים בכלל מההמלצות שהיועץ המשפטי לממשלה ממליץ על שופטים לקידום כן או לא, דבר שהתגלה לאחרונה, כל מיני דברים אחרים, גם אם הכל היה כשר וישר, אני חושב שמי שעומדת בראש הצוות התביעה של הדבר הזה, של
ההליך הזה, שהיא פועלת בצורה שכזו, בהחלט פוגעת ביכולת של בית המשפט לעשות צדק, גם אם כל השאר היה בסדר. כשאם יורשה לי, היה זה מנדלבליט, וגם עורך הדין, אביגדור פלדמן, שאמרו, שניהם אמרו, כשהפרקליטות יודעת, היא יכולה לתפור תיקים. הם אמרו את זה. מנדלבליט עצמו אמר את זה, כשהוא היה חשוד באותן עבירות שבהם הוא מחשיד את נתניהו. ואתה יודע מה הראייה שלו הייתה? אתה יודע מה הייתה הראייה שלו? הדלפות מכוונות. מה הוא עושה לגבי נתניהו? הוא אומר לצוות שלו, שהוכיח אלי ציפורי ש-80% מהדלפות האלה המגמתיות, העברייניות, באות מהלשכה שלו, הוא אומר להם, רבותיי, תדליפו כמה שאתם רוצים, ומה יותר, ככה יותר טוב. למה הוא אומר את זה? אני לא אפתח בחקירה. כלומר, הוא אומר לחתולים, תאכלו את השמנת כמה שאתם רוצים, אני רק אביא לכם עוד שמנת. טוב, זה אני כמובן לא מכיר את העובדות ואני לא יודע. אני כן יודע, והם יכולים להתווכח. אני חושב שבית המשפט הזה כן, בוודאי, וכולנו צריכים לסמוך, שיהיה בו משפט צדק. זה שופטים רציניים מאוד, הם ישמעו את הראיות, ובזה אני חושב שאולי כולנו נסכים. אני בעד שהכל יהיה בשידור חי. ישיר לכולם. בהחלט. כן. בזה... אז אולי תסביר אם אתה כבר עשו לך לשופטים, למה הם התנגדו? אני לא יודע באמת. טעות. טוב. אני מתנגד. אני חושב שזו טעות. צריך לפתוח תהליך. אבל אתה לא סומך על השופטים. אבל אתה לא סומך, למה הם קיבלו את זה? למה הם קיבלו החלטה לא מנומקת על זה, ואז אחר כך בית המשפט העליון תופר עליהם הנמקה רטרואקטיבית? אנחנו מסכימים. אוקיי, מצוין. אני מסכים שצריך לפתוח את זה לשידור חי. על פני הדברים, על פני הדברים, סירוב בית המשפט לפתוח את ההליכים לשידור חי, פירושו שבית המשפט רוצה שהציבור ידע מה שקורה בבית המשפט דרך הפילטרים של מעליל עלילות הדם הסדרתי אדון דרוקר. לכן המסקנה היא שבית המשפט רוצה שדרוקר יכין את דעת הקהל להרשעה. טוב, זה אני כמובן לא יודע מה היה, כמובן שבית המשפט אתה צריך לפתוח את זה. אני כן הייתי רוצה לבוא לעזרת ידידי מתן, כי הוא לבד פה, אז בדבר אחד, כי אני לא מסכים עם כל הכל. לא בסדר. אני לא מסכים עם כל מה שאומר, אבל בכל זאת, אני כן רוצה... יש פוליטיגטורים כאלה, קשה לי. אני כן רוצה, אני כן מסכים שהסיפור הזה של הקלטות תרפז, היה כנראה ידוע לפני, או לפחות ההתנהלות של היועמ"ש הייתה ידועה לפני, והסיבה ש... בחלקה הקטן. בסדר, אבל הסיבה... בחלקה הקטן. אבל הסיבה שהדבר בא לידי ביטוי עכשיו היא לא מקרית, ברור. אבל שני הצדדים משחקים פה את המשחק הזה. אבל זה כן מהותי. זאת אומרת, זה לא משהו שאפשר להתעלם ממנו, כמו שאמרה לי טל. זאת אומרת, אם יתגלה... שראש התביעה, זאת אומרת, האדם הבכיר ביותר. אבל מה, זה פוגם בראיות שנמצאו? לא! הוא המציא שיחה בנתניהו לאלוביץ', הוא המציא שיחה בנתניהו למוזס, הוא לא מסתכל ביחד. אז אני אסביר לך מה הקשר. הקשר הוא שהחוק מחייב שעל כתב אישום נגד ראש ממשלה יהיה חתום יועץ משפטי. אם הדברים האלה נכונים, אז הוא לא יכול היה להתמנות כיועץ משפטי והמינוי שלו. אז כל החלטות עבור המינוי שלו הוא וויד, נקודה, המינוי. אז זה נפיל את בזות, הבזות היחסית. זה כמו שופט שהציג תעודה מזויפת מהפקולטה למשפטים, ששם הוא לא היה. והנה, היא סיימה את הקדנציה הזאת, ומה אתה דואב? היא סיימה את הקדנציה, יצא לפנסיה. ניתן לכם לקחת אוויר, נצא להפסקת פרסומות קצרה, אתם נשארים איתנו ומיד חוזרים. אוקיי, חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו מרחוק, השופט בדימוס ערן פיינשטיין, לשעבר שופט השלום. שלום, ערב טוב. שלום וברכה. אז איך אתה מהצד שלך מסכם את הדיון הקצר? בדקתם. הקצר הזה בבית המשפט? כן, אנחנו איתך, אתה בשידור. השופט? כן. כן, אתה, אנחנו בשידור. אתם מתעדכים. כן, אנחנו בשידור, אתה איתנו, אנחנו בשידור חי, ואני רוצה לשאול אותך איך אתה מסכם את הדיון הקצר היום בבית המשפט. אוקיי, אנחנו נחזור, אנחנו נשוב אל השופט, אני חושב שהוא עוד לא שומע אותנו. אנחנו נהיה איתכם בינתיים. סיימנו את לפני שיצאנו לפרסומות, לדבר על זה שגם עורך הדין אביגדור פלדמן וגם מנדלבליט אמרו שכשהפרקליטות רוצה, היא יודעת לתפור תיקים.
אני רוצה להזכיר גם, מאחר וידידי מתן אומר שיש לו אמון גדול בבית המשפט, אני רוצה להזכיר לו את מה שאמר השופט מזוז, כאשר הוא התמנה לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. הוא אמר שהוא מצא בפרקליטות תרבות של סימון מטרות וגיוס עמדות. ולכן העובדה שאנחנו מדברים על מה זה אומר, זה אומר שתן לי, בוודאי בעבירה עמומה כמו מרמה והפרת אמונים, בוודאי בעבירה עוד יותר עמומה של שוחד על סיקור אוהד, שלמרות שהשוחד היא עבירה מאוד מאוד קליר קאט, היא לא עבירה עמומה בכלל, אבל כשמדובר על סיקור אוהד, כשמדובר על סיקור, תן לי להגיד את הדברים. קשה ידידי. אז בוודאי כאשר אנחנו מדברים בעבירות עמומות שכאלו, אתה מגיע מאוד מהר, אם אתה באווירה של סימון מטרות וגיוס עמדות, אתה מגיע מאוד מאוד מהר לסיטואציה של תראה לי את האדם ואני אמצא לך את העבירה. אני החליט, ורטרואקטיבית אני אצבע את כל מה שנעשה, אני אצבע אותו כדבר פלילי. זה שהוא דיבר עם מול, דיבר עם מול, זה בסדר. 1,000 אנשים מדברים עם מולים, 1,000 אנשים מדברים עם זה, אבל אני החליט שזה הפך להיות הדבר הפלילי. כן. עכשיו, לא, לא, לא בכדי מתן קפץ לניגוד עניינים, כי ניגוד עניינים זה מאוד קל. פתאום הניגוד עניינים של נתניהו עם אלוביץ' הפך להיות עבירה פלילית. מה זה פתאום? שנייה, פתאום מאוד. למה פתאום מאוד? למה פתאום מאוד? האם ניגוד עניינים הוא עבירה פלילית? האם ניגוד עניינים הוא עבירה פלילית? עבירה, פעולה בניגוד עניינים חמור, כן? אז א', התחלנו בניגוד עניינים חמור. בניגוד עניינים קיצוני. א', התחלנו בניגוד עניינים חמור, אבל מעבר לזה, אם כן, אני גם רוצה, גם היועץ המשפטי לממשלה, שהחידושים שלו בתחום ניגודי עניינים הולכים וגדלים, הולכים ורבים, משום מה, כאשר יש שופט שדן בתיקים בניגודי עניינים, או כאשר יש אדם בתוך הפרקליטות שפועל בניגוד עניינים, או אולי חלילה יועץ משפטי עצמו שממנה וממליץ שבכל הפרקליטות יש אדם אחד שמתאים לפרקליט מדינה, וכל אדם אחר הוא מניעה משפטית, שאותו אדם שמו או שם אחיו, מופיע בכל מיני מקומות, בהקשרים שעזרו לאותו יועץ משפטי, הדברים הללו הם פתאום, לא רק שהם לא ניגוד עניינים פלילי, הם בכלל... שלטון החוק. הם בכלל שלטון החוק. Okay. עכשיו, הסיטואציה הזאת היא בלתי אפשרית. ניגוד עניינים הוא מושג שעובר אינפלציה מטורפת כאשר מדובר בנבחרי ציבור, ועובר רדוקציה קיצונית כאשר מדובר בשופט. במקום שזה יהיה הפוך, כל דיני ניגוד העניינים נלמדים מהחובה של השופט להיות בנקי. זה המקור הבסיסי של כולם, אבל אצל שופטים אנחנו רואים, שופט לא פוסל את עצמו, גם אם יש לו חברים, גם אם זה משפחה. התחקיר של קלמן ליבסקין בעניין השופט, בעניין נשיאה חיות, שדנה בתיקים... אני באמת שואל, אתה רגע, אני חייב זה. אתה מקבל, אם אתה היית מקבל טופס, נכנס לתפקיד שר התקשורת, שואלים אותך, ככה רשום בטופס, האם יש לך או לחברים קרובים, ככה רשום, זה קשר לתחום תפקידך כשר. למה להגיד לא? למה לא להגיד כן? מה כל כך מסובך? א', למה? הוא אמר לא, והוא לא אמר כן. אבל מדוע? אבל התשובה... זה ככה, זה מה שהיית עושה. הברור שלא זה. זה מה שהיית מייצר לכוח שלך. התשובה היא, שהסדרי ניגוד העניינים, הם כחומר ביד היוצר, בידיה של מחלקת ניגוד העניינים, תף פי דינה זילבר, בייעוץ וחקיקה. לא, אתם כל דבר, אתם עושים למשהו אישי, ופרסונלי, ומפלגה כזאת, ומפלגה אחרת. אני לא יכול להתמודד עם כל המשלגות האלה. זה שאתה לא יכול להתמודד. קשה לי להתמודד, אני יודע עובדות, אני יודע ראיות. מתן, זה שאתה לא יכול להתמודד ושקשה לך להתמודד, זה הדבר הנכון הראשון שאמרת. הבנתי. במחילה, אני לא דיברתי סתם על דינה זילבר. דיברתי על דינה זילבר בגלל שיש במקרה פסק דין ספציפי שלבקשת שי ניצן היא הכינה הסדר ניגוד עניינים הזוי למאיה פורמן רזניק כדי שהיא לא תיכנס לתפקידה. עכשיו, שעל זה היה תחקיר של גרסטל. עכשיו, אתה בא ואומר לי, אתה לא יכול להתמודד, אל תתמודד. אבל לבוא ולהגיד שיש תרבות קלוקלת בניגודי העניינים שמופעלים כלפי אנשים שהפרקליטות והמערכת אינה חפצה בעיקרם, ויש ניגודי עניינים במסלול ירוק, יש מסלול אדום ומסלול ירוק. ששולחים לך טופס, תמלא את האמת. אוקיי, רגע, חברים. זה מה שאני אומר. זה פשוט. אז אני אומר שהפרקליטות ושהיועץ המשפטי לממשלה יכילו על עצמם רבע, שמינית, מכללי ניגוד העניינים שהם דורשים מאחרים, מדינת ישראל תהיה במצב יותר טוב. ובינתיים לשרים אתה ממליץ החדשים שנחת להם על השולחן הטופס, מה לעשות? בינתיים לשרים אני ממליץ להחזיר את הטופס הלא חוקי ולא לגיטימי שאין לו שום מקור בחוק. הלא חוקי ולא לגיטימי שאין לו שום מקור בחוק, להחזיר אותו לשולח. זה מה שאני ממליץ להם. לא למלא אותו, לא לשקר בו, לא להגיד בו את האמת, פשוט להגיד, אני מבקש יועץ משפטי לממשלה. אתה רוצה שרים שיפעלו בניגוד
רוצה תרבות של שלטון חוק, ואני רוצה שכל מוסד... בלי לשחיתות. ואני רוצה תרבות של שלטון חוק, ומאחר וכל מוסד ניגוד העניינים הוא המצאה, נטולת בסיס בחוק, שהמציא היועץ המשפטי לממשלה כדי להגביל נבחרי ציבור... קונפליקט אופינטר הזה בניגוד לחוק. כן, כן. זה קיים במשפט האנגלי, מקדמת דינה קונפליקט אופינטרת, זה בניגוד לחוק. יותר מאשר שופט בבית המשפט העליון שיושב לדין בעניינו של אלי אורוביץ זיכרונו לברכה ומגן עליו פנחס רובין שיושב מדי יום שישי בארוחת ערב בבית של השופט והשופט לא רק שלא לא פוסל את עצמו בגלל ניגוד העניינים אפילו לא מוצא לנכון את היושרה המינימלית להודיע את זה לצדדים מה יש יותר חמור? והוגש בגץ על זה, ומה פסק בית המשפט? שיהוי. מה פסק בית המשפט? שיהוי. שיהוי. אבל על ההסדר הוא אמר שאין זכות עמידה. אתה צריך להיות בעד. על ההסדר... הוא אמר שאין זכות עמידה. אתם מדברים ביחד ולא שומעים. על ההסדר ניגוד עניינים של אלוביץ' אין שיהוי. אין שיהוי. על זה עכשיו יש הליך פלילי. על זה עכשיו יש הליך פלילי. על ההסדר ניגוד עניינים של אלוביץ' ספויות משפטיות שאני לא בטוחה שהצופים שלנו מצליחים לעקוב אחרי כל ההלכות. יש לנו מערכת משפט שמכילה על כולם סטנדרטים ברמה מאוד מאוד מחמירה ומכילה על עצמה וחבריה ומקורביה מסלול ירוק, מסלול ירוק של פטור מפלילים okay. בעניין ניגוד עניינים, מסלול ירוק של פטור מפלילים על סוביודיצה והטרדות עד, מסלול ירוק של פטור מפלילים על תפירת מכרזים ו... מסלול ירוק ופטור מפלילים על תפירת תיקים, שיבוש הליכי משפט, הדחת עד, ועוד ועוד ועוד, וכל הדברים האלו לא התחילו בתיקי נתניהו. אנחנו חיים בעולמות שונים. וכל הדברים האלו לא התחילו בתיקי נתניהו. אוקיי, אוקיי, אז החברים, רגע, לא להשיב אחד. תקרא את הדוח של גרסטן, שלא קשור לנתניהו. חברים, רגע, קחו רגע אוויר, אני רוצה שוב לנסות לצרף אלינו את השופט בדימוס הריין פיינשטיין, לשעבר שופט השלום, שלום, ערב טוב. כן, אז דיברנו כאן לא מעט במשדר גם על הדברים של עורך הדין פלדמן ומנדלבליט בעצמו שאמר שהפרקליטות יודעת לתפור תיקים כשהיא רוצה וגם פרופסור רות גביזון שדיברה על כך שהיא לא חושבת שנתניהו יקבל משפט צדק אז אני רוצה באמת לשאול אותך האם אתה מאמין שהמשפט הזה שיתבצע כאן למעשה איזשהו הליך הוגן לאורך המשפט התשפט קשה ואני אגיד לך גם פעם, קודם כל, פרופ' גביזון מתפקיד בעיקרון, ולא בגלל שהשופטים הם לא בסדר, השופטים הם נדבו, אבל השופטים פה כולנו, גם רואים טלוויזיה, גם קוראים עיתונים, הם גם מושפעים, ואי אפשר להתעלם מזה לגמרי. עכשיו, אחרי שפטר 3 שנים השתתפו את המוח כנגד נתניהו, יש בעיה רצינית. אני אשאל אותך שאלה רטורית, שאת בטח לא יודעת את התשובה. את חושבת שיש בן אדם אחד בארץ שאין לו דעה נתניהו? לא, כנראה שלא. לכולנו יש דעות. גם כשופטים, גם כשאני כשופט, היו לי כמובן דעות פוליטיות. קשה, כמעט בלתי אפשר להתעלם לזה. ושים לב לסוג העבירות שבהן הוא מואשם, הבעיה היא קשה ביותר. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אותך, כי הציבור בשלוש מערכות הבחירות האלו ראה את האשמות, ראה את כתבי האישום, ואמר, אני לא מאמין למערכת המשפט, לפחות אלה שהצביעו לראש הממשלה 1,250,000 איש. 1,350,000 איש. שאמרו, אני מאמין לראש הממשלה. אני לא בטוח שהניסוח שלו נכון. מה שאני מנחש או מעריך, שאנשים ידעו על כתב האישום ולמרות זאת רצו אותו כראש ממשלה. אני קשה לי לומר שבאופן קטגורי כולם לא מאמינים. אני אספק בעניין הזה. עכשיו, זה תומך בגישה, גם של פרופסור גביזון ובדבר הבא גם שלי, שאם מדובר בעבירות של הפרת אמונים כלפי מי, כלפי הציבור, וכתב על זה השופט נשיא בית המשפט העליון בעבר, משה לנדה, וגם פרופסור גביזון כתבה מאמר יפה מאוד, אם זה פגיעה בציבור או פגיעה באמון של הציבור, תנו לציבור להחליט. אז אם, כמו שאת אומרת, 1,350,000 איש סוברים שהוא רשאי, יכול להיות ראש הממשלה, האם הגיוני וסביר ששלושה שופטים יחשבו אחרת ויגברו על 1,350,000? כלומר, מה שאתה אומר, כשההגמוניה מנסה לתקן את העובדה, לתקן את הדמוקרטיה אולי? מה זה ההגמוניה? אני חושב שה...
הטעות היא לא בבית המשפט, הטעות היא בפרקליטות. לא צריך היה להגיש את כתב אישום עם הסעיפים האלה כפי שהם. מפני שאם זה באמת לב ליבו של העניין ביחס כלפי הציבור, אז תנו לציבור להחליט. והציבור אמר את דברו באופן לגמרי ברור. כן. לא בנקודה. אני תלית לנו נגד השופטים. השופטים יצטרכו לעשות כמיטב יכולתם. התעלמו ככל שניתן מרעש של הפרקע. הם לא יוכלו לגמרי להתעלם, וזה בשביל בני אדם, כמוך וכמוני. ונראה מה יהיה. התעיפים הם רעים. הדישה היא לא נכונה בעניין כתב האישום. אוקיי, השופט בדימוס ריין פיינשטיין, תודה רבה לך על הדברים. תודה לכם. מה קשור? בהקשר של משפט הוגן, אני רוצה לומר את הדבר הבא. אנחנו עוד לפני שיעלה העד הראשון על דוכן העדים, נוכל לדעת באופן מוחלט האם זה יהיה ראוי לשם משפט או שמה לפנינו מספח, על פי משל הכרם הידוע של הנביא ישעיהו. וזאת כיצד נדע. אם לא יענו בקשות הסנגורים, לתת להם מספיק זמן כדי ללמוד את התיק על מנת שהם יוכלו כראוי להתגונן בפני האישום, זה סימן מובהק שלפנינו מספח ולא משפט. אם בית המשפט לא יענה לבקשות לגילוי ראיות שלא גולו לתביעה, ראיות מזכות כגון מכתב חד משמעי, ברור, של מי שחתום על כתב האישום נגד נתניהו, שנתיים קודם אומר של-13 הפעולות המסדירות בעניין בזק לא נפל פגם, לא נפל רבב. והוא חותם שנתיים אחר כך על כתב אישום, על אלפי פגמים בתהליך הזה. ואם לא רוצים לגלות לסנגוריה את המכתב הזה, ובית המשפט ייתן לזה גיבוי, סימן שאין כאן שום כוונה לנהל משפט, אלא מספח. ואני רוצה... את כל זה נדע לפני שיעלה עד אחד על דוכן העדים. אני רוצה לשאול אבל את יאיר. אבל אני לא מצליח... מספח יהיה אם כולנו פה נחשוב שמכריעים גורל בפלילים בגלל הצבעה בבחירות. מה הקשר? אף אחד לא חושב את זה. לא, דברים שנאמרו פה. לא, בגלל שמיליון 300, אז מישהו זכאי. לא, לא, זה יכול להיות רלוונטי. מדובר על בגץ. רגע, יקירי. על בגץ אני אומר, אפשר לדבר. מדובר על בגץ. אבל ההכרעה במשפט פלילי היא על ידי שופטים, יש משיטות אחרות שמביאים מושבעים. כן. הם רואים את הראיות ויחליטו. כל מה שנאמר פה, שזה חלק מאיזשהו אג'נדה פוליטית, אני לא מבין איך לעשות אג'נדות פוליטיות מקום... לעובדות וראיות. עובדות וראיות. אבל אני חייבת לשאול, ואולי יהיה יוכל לענות לי על זה, כי באיזשהו מקום, נקבעה ממשלה, ממשלת אחדות, ובגץ משאיר לו איזשהו פתח, על אחת דרי פנחס, פתח, אתה יודע, לבטל את הממשלה החלופית הזו. נכון, בעצם הבגץ עוד לא אמר את המילה האחרונה. אנחנו כולנו מדברים על זה שבגץ בעצם מחק את העתירות, אבל לא דחה אותם. זאת אומרת, הוא השאיר לעצמו את האפשרות לחזור ולדון בהם אחרי ש... הוא קורא לאנשים לעתור, לא רק שהוא מודד עתירות נוספות. הוא בעצם אומר רק שהוא לא יתערב בזמן הליך החקיקה, כי ההליך עוד יכול להשתנות. אבל הוא בעצם אומר שאחרי שההליך יסתיים, אז הוא יוכל לדון. הוא אומר משהו אחר, הוא אומר משהו אחר. הוא אומר שבשבילי חוק יסוד זה המלצה בלתי מחייבת. והוא הבית המשפט היחיד בעולם שיש לו את עזות המצח לומר את הדברים האלה. הקונסטיטושן, הקונסטיטושן, המנדמנט, יש במדינות רבות בעולם. אדוני, גם באוסטריה, זה לא המנדמנט, זה פרק חדש, שלם, בחוק יסוד הממשלה. זה לא תיקון. זה חקיקה חוקתית. זה לא תיקון. אתה ראית פעם את בית המשפט העליון מעיז לבוא ולומר, אני רוצה לבדוק, ואלה תיקונים. האם התיקון החמישי תופס? בית המשפט העליון האמריקאי יעיז לומר דבר כזה? אני עכשיו בא לבדוק אם התיקון החמישי או התיקון השני או התיקון 22 תופס. בארצות הברית, כדי להכניס תיקון, אתה צריך שני שליש בכל המדינות, אז אתה צריך הליך דמוקרטי אמיתי. וגם כשזה לא התקיים. ולא משמעת קואליציונית שאומרים לכולם מה להצביע כבובות נפול. לא, כי המשמעת הקואליציונית של בג"ץ, 11 שופטים פה אחד על פסק דין,
הזיה, זה בסדר גמור. תעשה לי טובה, אבל אני אגיד דבר... יאללה לטובתך? אני אגיד... אני רוצה... אני לא יודע, אני לא יודע מתי הפכה להיות טובתי וטובתך בסיפור הזה. לטובתי ולטובתך, ולטובת כולנו, וגם לטובת כל מי שבבית, שיהיה לנו מערכת משפט שפועלת על פי חוק, ולא על פי הקריזות של מי שקם בבוקר. זה לא ייתכן, לא ייתכן שיהיה לנו חוק יסוד שנחקק, בצורה מסודרת, בכנסת, בתהליך ארוך, ויושבים שופטי בגץ ואומרים, זה טיוטה ראשונה עבורנו. בעשרה ימים? לא, אני דיברתי במקרה על חוק הלאום, אבל מזל שקפצת על זה. חוק הלאום. מזל שקפצת על זה, או על חוק ההדחה, שגם הוא לא נחקק בהליך בזק, וגם בו בגץ חשב שיש לו סמכות להתערב. בהחלט. בהחלט? מה מקור הסמכות? יש סמכות. עקרונות חוקתיים. עקרונות חוקתיים. כן, כמובן, עקרונות חוקתיים. מצוין. שמי קבע אותם? שהם ביסודות המדינה שלנו. מדינה דמוקרטית. לא, לא, לא. אין באף חוק יסוד אין זכר למילה שוויון, אין זכר למילה לחופש הביטוי, אין זכר למילה חופש דת. כבוד האדם, שופטי בגץ. דיגניטי, דיגניטי. טוב חברים, אתה דיגניטי. כמה פעמים כשאין לך טיעון בעברית אתה אומר את המילה באנגלית בכל פעמים, זה נשמע טוב, נכון? זה לא עובד כך. חברים, תקשיבו, בסוף אני אקח את השידור הזה לבתי ספר למשפט, למשפטים, כדי שילמדו הדיונים, אתם קצת מרחיקים לכם טיפה. אני אתייחס לטענה אחת ויחידה שנאמרה פה. כן. יש עבירה של מרמה והפרת אמונים מוגדרת כדבר שפוגע בציבור. כך היא מוגדרת. גם זה האינטרס המוגן, גם לפי ההרחבות הדי בעייתיות שברק עשה לעבירה הזאת. עוד פעם ברק. שכן, כן, מה לעשות? כל דבר ברק. לא הבנתי. כולנו צריכים להודות שהוא היה פה. רגע, אני רוצה לשאול אתכם משהו אחר, כי דיברנו. פרופסור פרידמן, פיראט משפטי. אבל לא פרידמן אמר את זה, פוזנר. גם פרידמן. חברים, אפשר? גם פרידמן, פיראט משפטי. רגע, יאיר, קח את זה למקום אחר. פיראט זה שודד. זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. אני שנייה, יש לי מה להגיד על בגץ, אבל אני אשמור את זה לסוף, כי אז לא נצא מזה. אני רוצה שנייה להתייחס חזרה למשפט עצמו, ואני חושב שמה שראינו בדיון הראשון זה סוג של פרומו למה שהולך להיות במשפט, כי המשפט הזה הולך להיות ארוך ומייגע, כי כל הצדדים, במיוחד התביעה, הולכת לאחז בכל שביב, אתה יודע, לתת לסנגוריה כלים להגן על בעצם על הלקוח, על הנאשם, זה אמור להיות אינטרס של התביעה. כי אמור להיות משפט צדק, זה אינטרס ציבורי שיהיה משפט צדק. אז לא בפוץ'. המאבק הזה שלא לתת אפילו שום חומר וישר לקבוע דיונים להוכחות, זה מראה לנו על מה הולך להיות. מה שהולך להיות זה עורך דין ז'ק חן אמר, אנחנו לא פה במשיכת חבל. זה לא שהסנגורים מנסים למרוח כמה שיותר את הזמן, והתביעה רוצה כמה שיותר מהר. זה אינטרס גם שלכם, וזה לא הולך להיות ככה. זאת אומרת, אנחנו ראינו שהולך להיות פה מאבק מלוכלך, קשה, מגעיל, מייגע, ארוך, ולכן גם המשפט יראה ככה. מה שראינו בדיון הראשון זה רק קצה קצהו, כי מדובר בדיון כמעט טכני, ותראו איך הוא התארך, כן, הוא היה אמור להיות כולה, כן, אנחנו מכירים את כתב האישום וזה, ושם להסתיים אחרי חצי שעה, וזה נמרח ליותר משעה. אז זה לדעתי מה שאנחנו הולכים לראות לאחר מכן, ואני אגיד עוד דבר רק קטן בקשר למה שאמרו לגבי בגץ. אז באמת אחרי המהפכה השיפוטית של ברק, היה באמת בית המשפט לקח לעצמו את הסמכות. הפיכה שיפוטית. כן. לקח לעצמו, שנייה, לקח לעצמו את הזכות שאף אחד באמת לא נתן לו, להתערב בחוקים... מייקוף. כן, להתערב בחוקים של הכנסת. אבל כאן יש משהו אחר. כי הוא התערב בחוקים של הכנסת על בסיס חוקי היסוד. אם עכשיו הוא מתערב גם בחוקי היסוד, אז, ובשיטת הממשל, זאת אומרת, אם 61 חברי כנסת ממליצים על מישהו מסוים, והוא גם, הוא לא רק הראש של המפלגה הכי גדולה, הוא גם השיג את אמון הכנסת, שהם נבחרי הציבור, ובעצם הנשיא בעצמו אומר שאין לו בכלל... שיקול דעת. אין לו שיקול דעת, הוא חייב, זה לא משטר נשיאותי הרי. נותנים 61 ומעלה ממליצים על מישהו מסוים, הוא צריך לתת לו... על פי חוק יסוד. אז כאן יש לנו... על פי חוק יסוד. אני חייב לשאול אתכם יקיריי, אבל אני חייב כדי להבין, אם כבר הולכים לדיון משפטי פה.
אתם רואים שבעצם הכנסת בחוק יסוד יכולה לעשות כל שינוי שהיא רוצה. נכון. כל שינוי שהוא. נכון. מחר אפשר לעשות חוק יסוד שהכנסת תקיים 30 שנה, או שאנחנו יותר לא מדינה יהודית. לא, אני לא חושב ניתן? שכל אני חוק. אני באמת שואל. קודם אני כל, לא את הלא מדינה ניתן? יהודית זה הדבר הראשון שבגץ יאשר. הוא כבר עושה את זה. לדעתכם ניתן? זה בגץ עשה בלי 61. סליחה, מבחינה... איזו 61 יכולים לעשות את הכל. מבחינה משפטית צרופה, כן, א', ב', מי שמחה בגץ בכלל? מה, למה לא ועד פה לנמל אשדוד? בגלל שזה איזונים ובלמים בדמוקרטיה. לא, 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 לא. אין אף בית משפט בעולם שאין לו את החוצפה, את הזאת המצח, לבוא ולקבוע דיון בתקפותו של חוק יסוד שקובע את הערכים של המדינה. אין אף בית משפט. אף בית משפט בעולם לא עשה את זה. אף בית משפט בעולם לא עשה את זה. ולכן בית המשפט לא אמר לפרלמנט איך למנות את יושב ראש שלו. ולכן בית משפט שעושה את זה הוא פירט משפטי, שודד משפטי. זה בית משפט ששומר על הדמוקרטיה ועל הערכים שכולנו רוצים אותם. שכולנו. וזה בסדר גמור. מאיפה אתה יודע מה כולנו רוצים? כי זה ערכים של מדינה דמוקרטית. זה ערכים של מדינה יהודית ודמוקרטית. מתן, מאיפה אתה יודע? מה הדרך שלך לדעת מה כולנו רוצים? דמוקרטית זה קודם כל רצון הרוב. מה? והערכים. והערכים. של מי? איזון. של מי? זה ערכים מקובלים. טוב, חברים, אוקיי. של מי? הפרדת רשויות. שלטון החוק? כן, שלטון החוק? שלטון החוק זה שאין על בית המשפט מרות זולת מרות החוק. ואין בית משפט בעולם שמצפצף על החוק יותר מאשר הדיקטטורים של בג"ץ. על החוק מאשר בג"ץ. זה באנגלית כדי שתשכנע. אדוני, מה שאתה אומר עכשיו זה מזכיר לי את ראש כנופיית החזירים האדומים בחוות החיות של אורוול. אצלו דמוקרטיה הייתה דיכוי, ודיכוי היה דמוקרטיה, וחופש הביטוי היה סתימת פיות, וסתימת פיות היה חופש הביטוי. זה מה שאתה אומר. אוקיי, במשפט הזה אנחנו נסיים, נעשה פה תחלופה של חברי הפאנל. תודה רבה לכם שהייתם איתי, של הצוות. פאנל אני נשאר. תודה רבה לכם, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים. אוקיי, אנחנו חזרנו למקרה ותהיתם, חברי הפאנל שהתחלפו עוד ממשיכים לצעוק מאחורינו ברקע, אבל החלפנו את חברי הפאנל כדי שיהיו כאן צעקות חדשות. אז מצטרפת אלינו סוזי עוז סיני ארניה, סנגורית, מומחית למשפט פלילי, ציבורי וחוקתי. שלום, ערב שלום, טוב. שלום, ערב טוב. איילת חיה כהנה, כתבת משפט וירושלים, מקור ראשון. שלום. שלום. ביני אשכנזי, כתב משפט דה מרקר, ודוקטור רן ברס, שעבר ראש מערך ההסברה. שלום לכולם. לכם, אני כבר עמוק בתוך הדיונים המשפטיים, אולי נרענן את זה קצת לדיונים פחות משפטי, אולי יותר תקשורתי, ציבורי. אולי נתחיל איתך, דוקטור רן ברץ, באיזשהו מקום, בית המשפט, אפשר לומר, לא רצה לראות את נתניהו מגיע למשפט היום כראש הממשלה, אבל באיזשהו מקום הציבור, 1,350,000 אנשים בחרו בו, כלומר אמרו, אנחנו נותנים לך את אמוננו, למרות שכבר קראנו את כתבי האישום. אפילו יותר מזה, כי צריך לספור גם את המצביעים שלא הצביעו ישירות לליכוד, אבל כן רוצים לראות את נתניהו ראש ממשלה. בסוף, תראי, אני אגיד, בשורה התחתונה שלי לפחות, כחצי מהציבור רואה במשפט הזה משפט של מערכת המשפט יותר מאשר משפט של נתניהו. וזאת הדרמה הגדולה שיש כאן, וזה הסיפור הגדול, וזה מה שילווה אותנו. ועכשיו, כשגם הסנגורים יתחילו לקבל את פתחון הפה שלהם בבית המשפט, אני חושב שיעלו הרבה דברים שאמורים לפחות קצת לזעזע את אמות הסיפים של המערכת. יש דברים שעוד לא שמענו, שעוד לא ראינו? אני חושב שברור שכן. אמנם הודלפו חלקים נרחבים מהעדויות והחקירות, אבל לדעתי יש עוד דברים שיעלו בהמשך, וכמובן, כשיתחילו לחקור עדים, יעלו עוד הרבה דברים. כן, אז אולי נשאל אותך, ביני, כל העדויות האחרונות שמודלפות, עוד עדי המדינה שהולכים להתראיין בערוצים כאלה ואחרים, יכול להיות שזה מעיד על חולשה אולי של העדות שלהם? קודם כל, עדי המדינה לא הלכו להתראיין במקור. זה לא היה עדי מדינה. עדי המדינה יש לנו את פילבר ואת חפץ, הם לא הלכו להתראיין. יש עדים רגילים, זה לא בסדר, וליד בן ארי היום
אמרה שזה לא בסדר ושהם העירו להם ושזה על דתם, אבל אני גם לא מקבל את הנחת המוצא למערכת המשפט, זאת אומרת, לבית המשפט ולשופטים, בוודאי לא הייתה נגיעה לעניין. אולי לא הלכו, אבל דרוקר כן פרסם את עדותו של פילבר, כלומר, הוא פסוק של... פרסמה מזמן, מה זאת אומרת, זה לא דברים, שום דבר שראינו במקור לא היה חדש. אבל מה שאני שואלת אותך זה אולי העובדה שהעדויות הללו הוגשו באיזשהו מקום על מגש מעידות על החולשה של העדויות? ההפך. ממש ממש ההפך לדעתי. אני חושב שהעדויות מאוד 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 חזקות. אני לא מסכים עם דוקטור ברץ שיהיו פה יותר מדי הפתעות. במשפט פלילי בדרך כלל אין הפתעות. אין הפתעות, והדברים הם בדרך כלל מוגשים לסנגורים, תכף סוזי תוכל לומר את זה, מוגשים לסנגורים ולפרקליטים בגלל, כדי לאפשר משחק הוגן. אבל אני רוצה דווקא להתעמק במה שמיכה פטמן, הסנגור החדש, אמר, ראש הממשלה אמר שיעשה מה שהדין מחייב אותו ולכן הוא כאן, באמת תודה רבה. בישיבות האלה, אם הם לא יגיעו, נצמצם את הקרקס התקשורתי. סליחה, מה שהיום זה היה אמא של הקרקס התקשורתי. ראש הממשלה הגיע, נעם נאום, לא נתן לאף אחד מהעיתונאים לשאול שאלה, שזה דבר שאני באמת לא מצליח להבין אותו. האשים גם את התקשורת וגם את בתי המשפט, ואז אחר כך מגיע הסנגור של נתניהו ואומר, אם הם לא יבואו נצמצם את הקרקס התקשורתי, הגעתם ועשיתם קרקס תקשורתי. כשנתניהו לא קיבל אבל את מה שהוא רצה, וזה לשדר את המשפט בשידור חי. נתניהו כדין בוזגלו, למה אם היו מגישים נגדי כתב אישום הייתי מקבל כזה דבר? בחיים לא. אין סיבה בעולם שהוא היה מקבל את הדבר הזה. אין שום סיבה בעולם. אני בכלל לא מבין מה הפליאה הגדולה פה. מה הפליאה הגדולה? מה הבעיה עם לשדר את המשפט בשידור? אוקיי, אז אני מסכים איתך, אני בצד שלך פה. כמובן שאני רוצה שישדרו את זה כעיתונאי, אלף אני לא רוצה להגיע כל הזמן, ובית אני באמת חושב שזכות הציבור לדעת. לא מצדיק את זה, וגם לא היה ברור בנימוקים שלהם למה הם לא רוצים לשדר את זה, לא יודע. נקודה לרעתם, לזכותה. לא היו שום נימוקים על זה שהם, למה הם לא רוצים... לא היו נימוקים, לא היו נימוקים. פוביות הדיון צועקת פה מכל מרפסת, מוחאת כפיים מכל מרפסת, גם בייחוד אחרי השידור בבגץ. אבל כמובן, יש כמובן את הבעיה שבאמת מצלמות, נוכחות של מצלמות בתוך בית משפט, עלולה להשפיע על עדים, עלולה להשפיע על שופטים, עלולה להשפיע על כל מהלך המשפט, אבל דווקא הדיון הזה, דיון הקראה, שבו לא נמצאים עדים, ואין שום יכולת השפעה על מי מהנוכחים בחדר, דווקא את הדבר הזה היה מקום כן לשדר בשידור חי, זה שבאמת לא היו נימוקים, זה באמת קצת מפליא. כן, כשאני רוצה באמת לשאול אותך, עורכת הדין סוזי ארניה, הפעם הבאה שנראה את נתניהו בבית המשפט, ככל הנראה רק בעוד שנה, הדיון הבא נקבע ל-19 ביולי, איך כל הסיקור התקשורתי הזה, האם הוא הולך להשפיע על החלטות השופטים, לא הולך להשפיע, האם נתניהו בכלל הולך לקבל משפט צדק, הליך הוגן, היו רבים וטובים שאמרו שלא, כמו פרופסור רות גביזון, לצורך העניין. אני כל כול מסכימה עם הילד שפומביות הדיון זה העיקרון וזה הכלל וזה לא החריג. ניתן להחריג ישיבות מסוימות וצריך להחריג ישיבות מסוימות. משפט צדק, אנחנו תמיד מקווים לקבל משפט צדק. אני מאמינה במערכת המשפט, אני מקווה ומאמינה שהשופטים ישכילו שיש כאן בעייתיות בהרבה מאוד מהדברים, אבל הם בסופו של דבר נוהגים בצורה מקצועית, ואנחנו עדים לכך. אני לא מסכימה עם מה שביני אמר, שמשפט פלילי הוא לא, הוא מאוד ידוע ומאוד ברור מראש. כל משפט פלילי, הוא יכול להתעלות על כל סרט של היצ'קוק, ועל כל תסריט של וודי אלן, ויכול לעשות לנו בית ספר. עדים מתהפכים על דוכן העדות, עדים הופכים את גרסתם, הכל מקבל טוויסטים, ובסופו של דבר מה שנראה לנו ברור, בתחילת היום, מתגלה לא פעם כמשהו אחר לחלוטין. סוזי, זה לא מה שאמרתי. אמרתי שהראיות בסופו של דבר, הפרקליטות אומרת להם כבר, במשך חצי שנה הפרקליטות סרקה להם בעצמם את הראיות, וחלקם פשוט עושים כל מיני תרגילים כדי לא לבוא לקחת אותם. זה שעד יכול להפוך להיות עד מזמר וכל הדברים האלה ולהתהפך, זה אנחנו מכירים, ויש לנו אפילו חשש שזה יקרה לחלק מהעדים פה. אבל לגבי הראיות עצמם, אני חושבת שזה זכויות יסוד. זכויות יסוד, זה לא לחכות לוועדת היתרים, בן אדם שיש לו מיליונים, לחכות לוועדת היתרים ולחכות שלא סניגורים אחרים שיצגו אותו. עם כל הכבוד, זה לא זכויות יסוד. זכויות יסוד זה לסגור את הדבר הזה. אני חושבת שאם כולם רוצים לראות את ראש הממשלה בנימין נתניהו כנאשם, ככל נאשם אחר, אז צריך גם לתת לו באותה מידה להתגונן ככל נאשם אחר. ולהתגונן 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 ולהתגונן. אי אפשר להחזיק במקל בשתי קצוותיו. ההגינות המשפטית והצדק
הכולל צריך לדרוס זאת, ואני חושבת שכולנו נצא נזכרים בכך, אם כך יהיה. סוזי, אם היו מגישים נגדי חלילה כתב אישום, אני לא הייתי יכול למרוח את הסיפור הזה עם ועדת היתרים, אז תפסיקו לבלבל את השכל, או שיש לנו דין אחד לכולם, או שיש לנו דין, דין אחר לנתניהו. אז כשאתה אומר, אני רוצה באמת... לא עשה את הטריקים האלה. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, כשאתה אומר, או שיש דין אחד, רגע, תרשו לי, אתה אומר, אם יש, או שיש דין אחד לכולם או שלא. לאורך כל התקופה הזו, לאורך כל 3 השנים שהתחילו החקירות, התקשורת, חלק מהתקשורת שאלה, מה עם חוק ישראל היום? מה עם מי שקידם את חוק ישראל היום? למה אנשים שלא נחקרים? מה עם פרשת הממד החמישי? מה עם הקשרים בין ארנון מינצ'ן וחיים סבן? הקשרים בין יאיר לפיד לארנון מינצ'ן? כלומר, ככל הנראה שכן יש אכיפה בררנית, אם אתה אומר שיש דין אחד לכולם, אז איפה הדין הזה? סליחה, אבל כבל נחקר. כבל נחקר, אם כבל לא היה נחקר, הייתי אומר לך, ליטל, את צודקת במיליון אחוז, הבן אדם נחקר, תכף דוקטור ברץ פה צוחק, תכף נראה למה, אבל בכל אופן, אני לא חושב שאני כזה מצחיק, אבל בכל אופן, כבל נחקר, עכשיו את רוצה לבוא ולהגיד שהחקירה שלו נסגרה בלי באמת... אני רוצה להגיד שיש כאן סוג של תקדים, בכל מקרה, בתיקי 2000 ו-4000, על סיקור חיובי, שוחד, להפוך את זה לשוחד, תקדים שלא נראה כדוגמתו בשום מקום אחר בעולם. אני לא מסכים שזה, שתקדים שלו נראה כמו, קודם כל יש לנו איתי תמר שמעוני שזה פה, וגם אם כן, אז מה? אם יש אווירה מתוחכמת, לא, אם יש אווירה מתוחכמת, אז מה? אז בגלל שלא היה שום תקדים, אז לא, אין עונשין לפני מזהירין. לא, סוזי, באמת, את עושה פה, סליחה. אנחנו חזקה שאדם יודע מה הדין, מה הפסיקה, מה המצב הנורמטיבי המשפטי שבו הוא מתנהל. אתה לא יכול לקחת מצב שמעולם לא הופלל, ורטרואקטיבית עכשיו לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו מחליטים כרגע שדבר הזה מופלל. מחר תוציא את הכלב לסיבוב ותחליט. אנחנו נחליט שאנחנו מפלילים את זה. עבירת השוחד היא לא עבירה חדשה. את רוצה להגיד שהפרשנות... לא מדברת על עבירת השוחד, מדברת על עבירה של הפרת אמונים. אני מדברת על יחסי תקשורת ופוליטיקאים. אתם יודעים למה אתם מצחיקים אותי? כי נתניהו ראש ממשלה 10 שנים, איילת שקד הייתה שרת משפטים 4 שנים, יכללתם לטפל בבעיית הפרת האמונים. סליחה, מה זה הייתה האצבע הזאת? יכללתם לטפל בבעיות האלה. עם זה אני מסכימה איתך, נתניהו, אפשר לומר, איך הוא אמר היום, אני בחרתי לא להתאטרג, נכון? אני, התקשורת לא מאתרגת אותי. אם מישהו יתרג את מערכת המשפט, זה היה מר בנימין נתניהו. עם זה אני... לא, זה לא נכון, אבל בסדר, לא משנה. השורה התחתונה היא... השורה התחתונה זה שהוגש... רגע. השורה התחתונה היא ש... עם הנקודה הזאת אני מסכימה איתך. 10 שנים מערכת המשפט לא, בוא נגיד, לא סבלה מיותר מדי... איילת שקד ודניאל פרידמן וזה, אני לא חושב, טוב. טוב, כל אחד ואיך אומרים, choose your battles. כל אחד ובחר את ה... אנחנו ראינו בדיוק גם את ההבדלים בין איילת שקד לאמיר אוחנה, כשאמיר אוחנה נכנס לתפקיד, כל אחד והמלחמות שלו. אבל ביני, אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל, העניין הזה של... של הקרקס התקשורתי. לא מדובר כאן בקרקס תקשורתי. מי שבחר לעשות את הקרקס התקשורתי הזה, זה מי שדחף במשך 1.5 שנה בשנה וחצי האחרונות, להדיח את נתניהו מרשות הממשלה, ולהביא את כל הסיפור הזה באופן של קרקס תקשורתי לבית המשפט, ולהפוך את הדבר הזה לבית המשפט. אני לא מבין את הטענה. באמת. הסיפור של נתניהו כראש ממשלה ראשון בתולדות מדינת ישראל, כראש ממשלה מכהן שיושב על ספסל הנאשמים, אגב הוא לא יושב היום על ספסל הנאשמים, אף אחד מהם לא יושב על ספסל הנאשמים, הודות לקורונה, כל הסיפור הזה זה איזשהו קרקס תקשורתי שהתרקם במשך 1.5 שנה האחרונות בניסיונות להדיח אותו. וכאשר הוגש כתב האישום, והדבר הזה כביכול התהפך על הראש של אלה שביקשו להדיח את נתניהו באמצעות כתב האישום הזה, כש... מי מבקש להדיח אותו? אני פשוט לא מבין את הטענה. מי מבקש להדיח את נתניהו? מנדלבליט שהוא מינה, רגע, מנדלבליט שהוא מינה, שי ניצן שהוא מינה, אני לא מצליח להבין את הטענות שלכם, באמת. התשובה היא חד משמעית, okay, כן. אבל... התשובה היא חד משמעית, כן. ואם אתה לוקח בייחוד את עבירת השוחד בתיק 4000, כשאנחנו מזכירים שוב ושוב שמדובר בתקדים בסדר גודל עולמי של, של סיכור רועד שנחשב כשוחד, כשאתה מפרש את, את, את לא, עבירת סליחה, השוחד. לא, סליחה, את ישבת איתי היום בבית המשפט המחוזי. כשאתה מפרש את עבירת השוחד הזאת. איילת, את ישבת איתי היום בבית המשפט המחוזי, את שמעת טוב מאוד את הדיונים ואת מכירה את כתב האישום בדיוק כמוני. כל הכבוד, יש לעבירת השוחד 2 רגליים, נכון? יש לה רגל אחת של הטיית סיכור תקשורתי. ורגל שנייה של הטבות רגולטוריות. אם ההטבות האלה לא היו ניתנות, ואגב, זה גם צריך להדיק... צריך להוכיח את הקשר הישיר. אין בעיה, זה מה שעושים במשפט. לא אמרתי שהוא הושע. צריך להוכיח קשר סיבתי. סוזי, אבל לא אמרתי... זה לא בתוך בבויד בחלל החיצון. לא אמרתי שהוא הושע, אמרתי שהוא נאשם. את צודקת במיליון אחוז. אני חושבת שאתה מדבר פוליטית. טוב, רגע, אני רוצה לאפשר, אבל דוקטור רן ברץ להשיב לבינינג, כי ראיתי שרצית להשיב לו, אז אני... טוב, יש פה הרבה דברים שצריך להגיד, אבל
באופן עקרוני אי אפשר להגיד נתניהו ובוזגלו, זה סוג של תרצנות פתטית, תסלח לי, מפני שאין בוזגלו במדינת ישראל שהיה מגיע למשפט על העבירות שמיוחסות לנתניהו. איתמר שמעוני, תודה, אהלה, נו. לא, איתמר שמעוני הגיע לבית משפט כדי להכין את הקרקע לנתניהו. אוקיי, קונספירציה, זה... אחלה. נו, עזוב, אחי, אתה מדבר פתטי, זה פתטי, זה קונספירציה פתטית. תביא הוכחה. תביא הוכחה, כן, תביא הוכחה אחת. תביא הוכחה אחת שאיתמר שמעוני לא עשה את מה שהוא עשה. תביא הוכחה אחת. תביא הוכחה אחת לזה שהייתה עסקת שוחד, כי בינתיים... נאשם, הוא לא הורשע. נתניהו נאשם, לא הורשע. יש דבר כזה... אין בעיה, אתה צודק. יודע שזה נורא קשה לשמאלנים, אבל יש בחיים דבר כזה שנקרא להקשיב. אל תעשה תיוג, דוקטור ברץ, אל תעשה תיוג. אתה עושה תיוג. אפילו לא סיימתי את המשפט. אין סיבה שאני אתן לך לסיים שאתה עושה לי תיוג. אם אתה תעשה לי תיוג, אני לא אתן לך לדבר. כן, תמשיך. אתה רוצה, אתה נותן לי רשות לדבר? לא, אבל אם אתה תעשה לי, כמו שאני לא מתאג אותך, כמו שאני לא מתאג אותך, תקשיב, דוקטור. אמרתי, פתקתי, הייתי עדין. דוקטור ברץ, אתה לימדת אותי בעין פרט. יש לי טיפה כבוד אליך. אז בוא, אני אומר לך, אם אתה תעשה לי תיוג, לא. אם אתה תעשה לי תיוג, אני לא אתן לך לדבר, כי אני לא מתאג אותך. הדברים ברורים, כן, בוא, תשלים את הטיעון. אני יכול להמשיך לדבר? אתה רוצה, תעשה מה שיפה לך, נו. יפה, תודה. אין שום דבר, אין אדם שהוא לא נתניהו שהיה מגיע עם עבירה כזאת לבית משפט. כל החקירות האלה, מתחילתן, ממוקדות בנתניהו כראש ממשלה. אני הייתי בלשכה כשהפרשיות התחילו לצאת. הייתי באלף, קצת באלפיים. כל פעם אמרו, זאת הפרשייה שתפיל, זאת הפרשייה שתפיל, ואז שהתבררו הממדים, עברו לפרשייה הבאה. ולכן, בסך הכל, אני אומר, אין כאן שום דבר שהוא לא תקדים. והסיבה שזה תקדים היא שמדובר בנתניהו. אחרת, צריך לבנות את זה משפטית לפני שזה יהיה תקדים. כמו שאת אומרת, צריך יסוד. עכשיו, לגבי התוכנית של דרוקר, זאת הנקודה הכי חשובה. בחנתי אותה היטב, הוא עשה את התיק הכי טוב שהוא היה יכול, אין שם שום הוכחה לזה שבצד של נתניהו יש יסוד נפשי לעבירת שוחד. יש שני עדי מדינה, יש את כל החקירות, אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד, נתניהו נתן על מנת לקבל. כן. ומכיוון, זה הקשר הסיבתי והיסוד הנפשי. כן. מכיוון שאני מניח שאם היה בחומרי החקירה מישהו שאמר דבר כזה, היינו יודעים, כל התיק הזה כולו הוא ספקולציה, וגם פסק הדין יהיה ספקולציה לגבי מה נתניהו אמר, עשה, רצה. כי אין להם שום הוכחה לדבר הזה. אז אם אנחנו רוצים הוכחה, אם אנחנו מבקשים הוכחות, פה התיק חלש בצורה יוצא דופן, ואם זה לא היה נתניהו, לא היה מגיע לבית משפט. כן, אז מעניין אותי לשאול אתכם, האם אתם מעריכים שהקלטות מנדלבליט יעלו במשפט הזה? כלומר, כשהאיש שחתם על כתבי האישום של נתניהו, אותו האיש שאפשר לומר שיבש הליכי חקירה, האם הקלטות האלה יעלו במהלך המשפט? אני לא מסכים לטרמינולוגיה הזאת. קודם כל, מנדלבליט הוא לא הנאשם בסיפור הזה, בוא לא נגזים. אם הקלטות שלו כעיתונאי, בברור שאני רוצה שהעיתונות שלו, שהקלטות יצאו חוצה, ואני רוצה בעצמי להוציא אותם. אז אני לא פה צבוע. אני בוודאי שאני מאוד מאוד רוצה שיבצעו, אבל הוא לא העניין עם כל הכבוד. מסמך הרפז נבדק, מנדלבליט נבדק, הוא העיד על ההקלטות האלה במשטרה, בסדר? זה נבדק גם במשטרה, גם בפרקליטות. אבל ראיית הזהב נגנזה. רגע, לא, גם אני אומר לך ממה שנקרא מדיבור עם הכברת הקרובה אליו, זה שגם ב-2010 וב-2014 שהוא נחקר על הדברים האלה, גם על ההקלטת הזאת הוא נחקר, זה מה שאני יודע, שהוא נחקר על הדבר הזה, גם בפרקליטות סגרו את זה, גם במבקר המדינה בדקו את הדבר הזה, ובפני ועדת האיתור, מה שעכשיו אומר משה ניסים זה פשוט, סליחה, זה זריעת חול בעיניים, כי ועדת האיתור כותבת במפורש, וצייצתי את זה כמה פעמים, שהחומרים, כלל החומרים לא היו בפניהם. כלל החומרים לא היו בפניהם, ולכן זה לא שרק כל החומרים היו בפניהם, ורק הקלטת הזאת לא הייתה שם. אבל רק מהדברים שכבר כן פורסמו, או חיצאי דברים שפורסמו, אפשר להבין שהיו שם אי-סדירויות. אני בעד, תוציאו את זה, בגלל שאני די משוכנע שאין שם כלום, אז אני מאוד מאוד, אני מאוד מאוד בטוח, ואני אומר, תוציאו את זה, ואני אגיד לך יותר מזה, אדרבה, אני רוצה לפרסם את הדבר הזה, אני חושב שזכותו של הציבור לדעת מזה, אבל אני חושב שלהפוך את מנדלבליט מי מאשים לנאשם, מה זה קשור? וגם אם נצא מנקודת הנחה, שבאמת הקלטות אליהם אסון, ומנדלבליט הוא ככה וככה, ומושחת, ולכאורה וכל זה, זה עדיין לא קשור לתיק שנתניהו עומד, וזה לא קשור אחד לשני בכלל. יש כאן שני משפטים, רן גם אמר, מערכת המשפט עומדת כאן לתקשורת. למשפט. כן, מערכת המשפט עומדת למשפט, גם הציבור הישראלי עומד למשפט, גם מנדלבליט עומד למשפט ציבורי. כל הדבר הזה עומד בכמה וכמה בתי משפט וירטואליים, או דמיוניים, או ציוריים, או מה שאנחנו לא רוצים, הציבור הישראלי בכללותו נעמד כאן למשפט. יש כאן מלאכת ברור, זה לא רק, יש כאלה גם אומרים שכל הימין כולו
עומד כאן למשפט. ולכן, ביני, כשאתה בא ואומר, ואולי יוצא נגד האמירה הזאת של קרקס תקשורתי, אין לך אלא לנהל את הדבר הזה בתור קרקס תקשורתי. בגלל שכל הציבור, כל הציבור, כל המערכות, כולם עומדים למשפט פומבי, ואת הדבר הזה אתה צריך, אתה מנגיש, אתה מגיב עליו, אתה מדבר. עכשיו, עם דבר אחד אני כן מסכימה, הבקשה של נתניהו גם לשדר את הדיון הזה בשידור חי בכלל, את כל המשפט באופן פומבי, והצרות שלו היום, מה ציפית? שלא יהיו הצרות. שיהיו עיתונאים. שיהיו עיתונאים. אין לי בעיה, שישלחו... בבית המשפט לא נעשות מסיבות עיתונאים. שישלחו את עיתונאי הימין, לא רציתי שישלחו אותי. שישלחו את עיתונאי הימין. אתה נמצא בבתי משפט, ביני, אתה נמצא בבתי משפט כמו שאני נמצאת בבתי משפט. מה אנחנו תמיד מחכים לפני תחילת דיון ולאחר תחילת דיון? אבל אנחנו שואלים שאלות. יש הצרות. לא, אנחנו שואלים שאלות בצרות האלה, הילד. אנחנו שואלים שאלות בצרות האלה. אז אני רוצה לשאול אתכם משהו אחר, כי דיברתם כאן על מי עומד למשפט, ושחרר אתמול אבישי בן חיים, עיתונאי חדשות 13, איזשהו טור דעה שהוא אומר, זה לא רק המשפט של נתניהו, זה גם המשפט שלי. ושם הוא בעצם שוטח את הטענה שזו המלחמה של ישראל הראשונה בישראל השנייה, כשההגמוניה מזהה שהדמוקרטיה מנסה לתקן את השלטון שלה, כך לדבריו. אתם מסכימים עם הדברים האלו? תראי, אין ספק שאני חושבת שכל המדינה נמצאת כרגע במצב של... של תוהו ובוהו. אני חושבת שאנחנו כחברה, כמדינה, כוללת, אנחנו כולנו דומים על מה שקורה היום בבית המשפט ומה שאנחנו צופים לנגד עינינו. וזה לא משנה אם אתה נמצא במחנה הזה או במחנה הזה, כאזרחי מדינת ישראל. אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חמור. ולכן אני חושבת שכל ניסיון של נאשם כלשהו, ושל ראש הממשלה בפרט, לנסות להגן על עצמו, גם מעל במה ציבורית וגם בתוך כותלי בתי המשפט, היא לגיטימית לחלוטין. זה חלק מההליך ההתגוננות, שהוא חלק מ... זה גם חלק מההליך התקשורתי. מה זה עובד? אנחנו לא בדיון הזה יותר. אנחנו שואלות אתכם, ניתן על ישראל הראשונה וישראל השנייה, מה זה קשור? לא, זה בהחלט קשור. כל שאלה גם היא אומרת, בסופו של דבר, כל עם ישראל עומד למשפט בסופו של דבר. אם אתם מסכימים לטענה או לא, אני משיבה לכך. אז לא כל עם ישראל עומד למשפט, אבל אני בהחלט לא אטום. אני לא אטום בפני מי שעושה מזה הון פוליטי. יש אנשים שעושים מזה הון פוליטי, גוזרים מזה זה, ואומרים, יעני, אני עומד למשפט. סליחו לי עליהם. אתה חושב שזה הון פוליטי? אתה לא חושב שחלק עושים. אני לא, למשל, אבישי בן חיים, אני לא חושב שזה הון פוליטי. אבל לא אטום לגבי הרגשות. אני חושב, אני יודע טוב מאוד שיש חצי. אתה לא חושב שיש כאן מגזר שלם שם הרגיש שחובך במשך עשורים רבים? אני בהחלט חושב שנעשה לו עוול במשך עשורים רבים. כן, אני בהחלט חושב שיש פה מגזר שלם שמרגיש שהוא עומד למשפט, וזה מדיר שינה מעיניי. אני בהחלט חושב ככה, אבל בכלל לא אטום לדברים האלה. יחד עם זאת, אני עדיין חושב שראש הממשלה, נוני מוזס, בני הזוג אלוביץ', אגב, גם הם חלק מכל הדבר הזה, נאשמים באישומים חמורים מאוד. לא הורשעו, לא הורשעו, כמו שאת אומרת, קשר סיבתי, כמו שדוקטור ברץ אמר, צריך להוכיח את הדברים האלה. לא אמרתי שהם הורשעו, אני לא עושה להם בית משפט פה, הם צריכים להוכיח את זה. מה, לא יודע, הלוואי נתנו. יהיה מאוד קשה להוכיח את זה. זה מה שאני באה ואני אומרת. יהיה מאוד קשה להוכיח את זה, כי התיק הוא תיק נסיבתי. התיק הוא תיק נסיבתי, אין לך פה ראייה קונקלוסיבית, מכרעת, משמעותית, אין לך את ראיית הזהב. אין לך את ראיית הזהב. הכל כבר הודלפנו, אנחנו ראינו גם את המקור. לא, אתה אמרת בעצמך שאני... אנחנו ראינו את המקור, נכון? לא, אבל סוזי, סוזי, רגע, אבל אתה אומרת בעצמך. שזה דבר כשלעצמו בעיניי גם מאוד מאוד שצריך להוריד שמה יש שאלה, כשאנחנו עושים משפט מבוים. את אומרת בעצמך שעדויות דברים יכולים להתהפך, נכון? אז בוא נחכה לעדויות, נראה. נכון, אבל הסך הדברים שהציבור ראה ויודע ושלטנו עוברו אלינו. יש לנו את אולמרט, יש לנו את אולמרט שזו דוגמה מאוד מאוד טובה לזה שהיה שם הפליפ, נכון? שזה התהפך מאוד מהר. זה בכלל לא אותו מצב כמו אולמרט. ואולמרט, במקרה הספציפי שלו, בסופו של דבר, נכון, בית המשפט העליון קיבל את הערעור, ובסופו של דבר הכל הסתכם ב-60 אלף שח בלבד, אני חושב, אולי טיפה יותר לכיוון 70, אבל אנחנו מדברים על כסף דה פקטו. כאן אנחנו מדברים על יחסים ארטילאיים, שאנחנו אפילו לא יודעים איך לדעתנו, מעולם לא הופללו, מעולם לא הופללו, עניין תקדימי לחלוטין. סוזי, ניירות ערך זה הדבר הכי שווה היום, ואתם יודעים טוב מאוד שחלק מההטבות הרגולטוריות האלה הזניקו את המניות. הטבות רגולטוריות לטובת בכללותו, די, נו, לא הופכת את זה מיני ובי לעבירה פלילית. אתם עושים צחוק, יש פה עבירה שהיא, יש פה עוד פעם חשד לעבירה, אנחנו לא מרשים אף אחד, יש פה חשד לעבירה מאוד מתוחכמת. מה לעשות, נתניהו הוא איש גאון, הלוואי עלי חצי מהשכל שלו, מתוחכם יותר מכולם. אבל זה שהוא מתוחכם לא הופך אותו, לא אמר שהוא עבריין, נאשם, לא עבריין, לא, נאשם. לפני שיוצאים להפסקת פרסומות, ניתן לך תראי, מבחינה סוציולוגית, רוב האשכנזים החילונים בישראל הם מצביעי שמאל, ורוב המסורתיים והדתיים הם מצביעי ימין, ולכן ברור שהמשפט הזה מקבל גם את ה...
החלוקה הזאת האלו, בציבור. כן. אבל בסוף, השאלה, מה שפתחתי בו לגבי אגב, המשפט... אנחנו רואים את זה, אגב, באופן הכי ברור בהפגנות. אתה רואה, אתה רואה מי הציבור שמגיע להפגנות היום ליד המחוזי, ומי הציבור שלח להפגנות בבנקו. אבל יש יצא דופן, כמוני. אני בישראל השנייה הפוליטית הראשונה, סוציולוגית או משהו כזה, אבל... האם שלטת בשבוע? אבל בכל מקרה, הנקודה, מה שמעניין אותי, מה שמטריד אותי באמת בסיפור הזה, זה נניח שהשופטים יגיעו למסקנה שנתניהו לא הוכחה אשמתו. הם יודעים מה המשמעות של זיכוי, בטח זיכוי מלא של נתניהו. והדבר הזה, להגיד שהוא לא יושב באחורה של הראש שלהם, in the back of their minds, במהלך המשפט, זה פשוט שקר נפשי עמוק. אבל התדמית שלהם הזה, כבר ניזוקה, כלומר... לא, אבל הם עכשיו צריכים להחליט האם כל מה שהימין אמר על מנדלבליט ועל שי ניצן ועל כל החוקרים ועל התובעת וכל הדברים שהתגלו וכל העיכובים וכל הקרקסים וכל העיתויים המוזרים והמהירות והחופזה, כל הדברים האלה בסוף מובילים לזיכוי, אז כל מה שאמרנו נכון. והתובעת שהייתה בחופשה וזה, באפריקה. וזה, אני מקווה שהם יתעלו ובאמת ישפטו אך ורק לפי העדויות ועל פי ההוכחה של האשמה, אבל גם שופטים בני אדם, וזה מאוד מאוד מטריד אותי. אין שום מחלוקת שהתקשורתיות של הסיפור הזה היא בהחלט עלולה להשפיע, לא יודעת בדיוק על מי. אני רוצה מאוד להאמין שהשופטים נקיים מכל מיני השפעות חיצוניות. לא, אין דבר כזה. אני מאמינה, אני מאמינה שהם יתעלמו מרעשי רקע. אבל בסופו של דבר סופי... ויפסקו בהתאם למקצועיות שלהם. אבל הם בני אדם, אבל הם בני אדם בסופו של... הם בני אדם, אבל ברגע ש... עכשיו השופטים, אני לא מבינה, אנחנו עושים פה צחוק, עכשיו השופטים הם אלה שעומדים פה למשפט? עודד שחם שופט משכמו ואמר, חברים, מה קורה לכם? אף אחד לא מאמין את השופטים למשפט. לא, מה שנעשה פה בחצי דקה האחרונה, מה שנעשה פה בחצי דקה האחרונה היה להעמיד את השופטים האלה למשפט. בילי, אנחנו לא מאמינים שופטים למשפט, זה בדיוק מה שנאמר. ממש לא, ממש לא. אני מאמינה. שכל הסיפור התקשורתי הזה, ומבחוץ, יכול בהחלט להשפיע על בני אדם, לא משנה באיזה תפקיד הם יושבים. ואני בעניין הספציפי הזה מאמינה שכשהם נכנסים לאולם והם ניזונים מן הראיות, הם פשוט מתנתקים מרעשי הרקע, ואני מאמינה ואני בטוחה ומקווה שכאן המקצועיות באמת תכריע את הכף, ואנחנו נקבל פסק דין צודק ואמיתי. ואגב, עיני כל העולם נשואות לעבר המשפט הזה, ואנחנו ראינו כבר במשפטי ענק בעבר כמה התקשורת מכריעה בסופו של דבר בישראל? איפה? אני לא יודע על מה אתם מדברים, חבר'ה. אני אומר לכם עוד דבר אחד. היה, ונתניהו יצא זכאי, ואני מאחל לו, וגם לבני הזוג אלוביץ' וגם לנוני מוזס, היה, וכולם שם יצאו זכאים, ובאמת התברר שכתב האישום לא היה חזק. אני באמת מאחל לכולם שזה מה שיקרה, כי אין לי שום רוע בלב לראות אותם נאשמים או משהו כזה, זה לא מעניין אותי. אבל היה וזה, יכול מאוד להיות גם שירגישו עירור, ולכן גם אם דוקטור ברץ חושב שהשופטים יש להם מאחורה בראש, אני מזכיר לו שזה הליך ראשון, ויש עירור, ולכן כל הדברים יכולים, כל הדברים יכולים לקרות, אבל להרשיע את השופטים. מה שמחזיר אותם לתסריט של היצ'קוק, ולתסריט של וודי אלן. נכון. אוקיי, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, כמה דקות, כבר חוזרים. אוקיי, אנחנו חזרנו ומצטרף אלינו כאן לפאנל, עורך הדין דוד פורר, בכיר לשעבר בפרקליטות. ואולי אני אתחיל בלשאול אותך משהו שכבר שאלתי כאן את חברי הפאנל הקודמים. אמר גם אביחי מנדלבליט וגם עורך הדין אביגדור פלדמן, שכשהפרקליטות רוצה לתפור תיקים, היא יודעת. מה אתה חושב על זה, על אמירות כאלו? יש גדולים ממני שאמרו מה דעתם בנושא הזה. אביחי מנדלבליט אמר שהפרקליטות תופרת תיקים. היועץ המשפטי לממשלה מזוז אמר שהפרקליטות מסמנת מטרות. הוא אמר את זה שהוא היה היועץ המשפטי לממשלה ועסק בחקירה נגד ראש הממשלה מנוח שרון. נשיא המדינה ריבלין אמר שהוא הביא לחיינו את המושג כנופיית שלטון החוק, ואמר שפותחים בחקירות למטרות פוליטיות. כך שאין ספק שהאמירה הזאת קיימת. ואני חושב שהיום הפרקליטות נמצאת בנקודת שפל מאוד גדולה. אם את מחברת את האירועים של ה-10-15 שנה האחרונות, ועם הקשיים שיש היום ליועץ המשפטי מנדלבליט, עם החשיפה של איילה חסון והקלטת הגנוזה מפרשת הרפז, שאותה הוא מסרב לחשוף, ויש עוד נושא שבעיניי מרכזי לאמון לציבור, או לאובדן האמון של הציבור במערכת שלטון החוק, וזה הפרשה של רות דוד. ותמיד יכול להיות שיש חשדות שפרקליט מחוז לוקח שוחד או שהוא פעל לא קשורה, אבל אז המערכת נבחנת בשאלה
איך היא מתמודדת עם החשדות האלה. Mm-hmm. וכאן, בעיניי, הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה כשלו בטיפול בנושא של הבדיקה של החשדות נגד רות דוד. פרשה תויכה, לא נחקרה, כן. והיא מציקה להרבה מאוד אנשים. ובסיטואציה... ולכן היום, זה מעיד על, על התפקוד בעצם של הפרקליטות. ולכן הפרקליטות נמצאת היום בנקודת שפל מבחינת האמון הציבורי במערכת. ואפשר במקרה הזה גם להזכיר את פרשת הרפז, את רעיית הזהב שנגנזה... כן. ועוד, אגב, הנחת רווחה עכשיו שנכנס שר משפטים חדש, אולי הפרקליטות שאומר במיוחד למערכת המשפט, אני אהיה החומה שלכם. אז איזושהי הנחת רווחה לאופן שבו היא הולכת להתמודד עם כן. הדבר הזה. ובאיזשהו מקום, דוקטור רן ברץ, אנשים אומרים, היה כאן שלטון נתניהו 10 שנים, למה הדברים האלה לא טופלו? טוב. קודם כל זה נכון. בימין יש דברים שהוא ממש חלש בהם, וזה אחד הדברים האלה. גם איילת שקד, שהייתה שרת משפטים 4 שנים, דתי לא השיגה כמעט כלום ממה שהיא רצתה, ולהפך, בהרבה דברים היא אפילו שירתה את המערכת עד היום. היא מתנגדת לכל המצוטטים שלך ואומרת, לא תופרים תיקים והם אנשים נהדרים. היא מנעה את חוק היועמ"שים של אמיר אוחנה בזמנו וכולי, שהיה לדעתי החוק היחיד מכל מה שהיה ב4 שנים האחרונות, זה היה הדבר היחיד שבאמת היה קצת מחליש את מערכת המשפט. Mm-hmm. והסיפור הגדול, זה סיפור של, לא של אני, מערכת המשפט שעומדת למשפט, זה בעשור, הסיפור הזה, בעשור האחרון, כל המערכת המשפטית, גם בית משפט, עליון ולא עליון, גם מערכת הייעוץ המשפטי, גם הפרקליטות, כולם קיבלו המון המון כוח, ומה שאנחנו דורשים שיהיה במדינה מתוקנת, זה הפרדת רשויות, שיש תחומים שהם תחומים של כנסת, תחומים של ממשלה ותחומים של משפט, הכל התערבב, הכל היום משפטי, אנשי המשפט רואים את עצמם כפוסקים אחרונים בכל דבר, גם של מדיניות, גם של ציבוריות, בלי שום קשר לענייני חוק. והדבר הזה, במידה רבה, עומד בלב של תיקי נתניהו. מפני שכל התקדימיות וכל האכיפה הבררנית, זה הכל דין שעושים לעצמם משפטנים. כן. שלא מרגישים שהם כפופים לשום יסוד של שוויון בפני החוק, לשום חקיקה, לשום עקרונות של חוקי יסוד. ופה נוצר באמת... הייתי אומר, מצוקה ציבורית, האמון במערכת המשפט צונח, והדבר הזה הוא אסון לדמוקרטיה. אגב, אסון. לא רק האמון במערכת המשפט, אלא גם האמון בתקשורת הולך ונשחק עם השנים, ובאמת מעניין האם התקשורת תוכל לסקר בצורה הוגנת את המשפט הזה, כשכל כך הרבה בכירים יושבים שם על ספסל הנאשמים, כשחלק מהעיתונאים עובדים, יעבדו, יעברו במערכות, במערכות התקשורת הללו. חלק הללו. גם חלק מ-333 העדים שאמורים להעיד במשפט הזה. כן. דברו גם על השחיקה של דברו גם על השחיקה של האמון הציבורי גם בתקשורת. בני הזוג אלוביץ' לא מחזיקים יותר את וואלה הבנקים, לדעתי בנק הפועלים הוא זה שמחזיק, אני צודק? לא יודע אם בנק הפועלים, אבל הם לא מחזיקים, זה נכון. הנה, אתה רואה הפעם אני... אנחנו מסכימים, אתה רואה. אתה אומר עובדות, אז אין בעיה. כל טוב. בכל מקרה, אני קודם כל, אז כאילו רק נוני מוזס כרגע מחזיק, ואיך שידיעות, זה באמת שאלה טובה, איך ידיעות הולך... היום הם היו בסדר, הם עשו עבודה טובה מאוד, אני ראיתי אותם, הם היו איתנו. הם עשו זה. ברור שיש שחיקה באמון התקשורת. אני דווקא שמח שיש פה ערוץ 20 שגם נותן לקולות אחרים, שלא, mm-hmm. שעליו דווקא אני נמצא איתם, אבל גם את ההזדמנות לבוא ולהגיד את זה. אבל זה בדיוק הנקודה, שהמשפט הזה צריך, דווקא צריך להדאיג אתכם, כי אם אתם נותנים הטבה רגולטורית לערוץ תקשורת אחר, קרי וואלה, קרי ידיעות אחרונות, זה בא על חשבונכם, זה יבוא על חשבונכם, זה יבוא על חשבוננו, זה יבוא על חשבון כלי התקשורת שכולנו עובדים, שלושתנו, עובדים בהם, אתם לא עובדים בכלי תקשורת, נכון? אני לא עובד בכלי. אתה היית במידה, לא היית עובד במידה. במידה, מקור ראשון. אז זה כן צריך לעניין אותך בקיצור, אתה פורר, אני יודע שלא. מידה ברור בשם הוא יוצא דופן. הוא יוצא דופן? אנחנו חיים מנויים שתורמים בעצם. אוקיי, בסדר, אבל אני רוצה דווקא להגיד משהו שסליחה, כי תקפתם פה את השופטים, אבל השופט שחם פתח היום, המילה הראשונה מהפרוטוקול שאני מקריא, בגילוי נאות. פתח בגילוי נאות, הנה הילד יכולה לעזור לגילוי נאות, שהוא אמר שלפני 24 שנים הוא היה חבר בצוות ההגנה של עורכי הדין שיצגו את מר נוני מוזס. זאת אומרת, הוא שם את זה על השולחן ואומר, אם יש למישהו בעיה, תגידו עכשיו. איך אתם רוצים? מה? דבר. לא, זה בסדר גמור. אני גם, אתה אומר, תקפתם, אתם שופטים את השופטים. זה לא נכון, אבל זה בהחלט מדאיג שיש לך משפט שהוא כל כך פומבי, וההשלכות שלו על מערכת המשפט הן כל כך גדולות, זה צריך להדאיג את צוות ההגנה מאוד. אין שום ספק בזה. למה אתה מתכוון? הבעיה היא שהמשפט לא פומבי. הבעיה, אמרת שיש משפט פומבי, אין משפט פומבי. מר פורר, איזה משפט פלילי יכול להיות פומבי? אנחנו לא מדברים פה על בג"ץ והמינהלי. החוק קובע שההליך המשפטי צריך להיות פומבי.
אם אתה רוצה, אתה יכול ללכת לראות, אתה איש תקשורת. אם אני רוצה ללכת לצפות במשפט, או כל אדם אחר מהציבור רוצה ללכת לראות מה קורה, לא. ואם זה לא יהיה, בימי קורונה יהיה מקום באיזשהו מקום קרוב לאולם. הקורונה הייתה זרז, זרז בלבד לתוכנית שעולות בפני 2004. ולכן מערכת המשפט, אם היא רוצה לשקם את האמון של הציבור במערכת המשפט, צריך לקחת בחשבון את הדברים האלה. צריך להבין שאי אפשר לקיים, או שאם מקיימים את המשפט לא באופן פומבי, אלא בסוג של בחדרי חדרים שרק יודעי חן יראו מה קורה בתוך האולם. יודעי חן? זה היה. כן. קודם כל, היום מי שהיה זה רק הסנגורים והפרקליטות. אנחנו וזה העיתונאים, נורמלי. שנייה. אנחנו העיתונאים ישבנו בחדרים נפרדים בגלל הקורונה והקרינו את זה לנו. אז אני לא חושב שהיה יודעי חן, אני לא חושב שהסתירו מאיתנו משהו. עכשיו אתה שואל אותי, בסדר, אני בעד שישדרו את זה. אני בעד שישדרו את זה, אבל אתה לא יכול להתעלם מהעובדה, ומה שגם הילד אמרה פה לפני שאתה נכנסת, שיש חשש של תיאום עדויות במשפט פלילי, אתה לא יכול להתעלם מזה. של תיאום עדויות? כן, שעדים ששומעים אחד אחרי. אחרי התוכנית המקור אתה דואג מתיאום עדויות. בדיוק, העניין פה היה על השפעה של נוכחות מצלמה בדיון, ועל איך שהם ישמעו, יבחרו. אבל בדיוק, אתה דואג לתיאום עדויות, במיוחד אחרי ששודרה התוכנית הזאת. לא היה שום חידוש במקור, חבר'ה. מה זה לא היה שום חידוש? היה? שאגב, זה דבר שיכול... זה מיקוד מאוד מאוד חזק על פילבר. אבל לא פרסם דברים, לא פרסם דברים שלא פרסמו, לזה התכוון. למשל הוא אמר דבר שאני לא ידעתי, שאחרי כמה חודשים פילבר חזר לחקירה, וקצת חזר בו מחלק מהדברים, ואז היה צריך להביא את החוקרים של החקירה הראשונה, וליישר, לא ידעתי את זה. בסדר. אני לא זוכר שזה פורסם. בסדר, תראה, אנחנו לא יכולים לעקוב אחרי כל כלי התקשורת השונים. ששמענו אגב שהיה זימון נוסף לחקירה בשלושה באפריל. נכון, שמענו את זה היום, אבל היום ליאת בן ארי גם אמרה שלא, שהחקירה נגמרה, אין שום דבר, וזה לא משנה כי החומר הזה יגיע. החומר הזה יגיע לסנגורים, הוא גם מגיע אליהם. בסדר, אז אני לא חושב, אבל עוד פעם, אתם שואלים אותי. השאלה היא, אתה יודע, זה בדיוק מה שאלה היום בדיון, כמה זמן הם הצליחו, תוך כמה זמן הם הצליחו להשתלט על כל החומר הזה. זה בדיוק באמת הדבר הבא שרציתי להעלות, זה תיק שהוא בסדר גודל של מגה תיק. כן, היום גם הסנגורים התלוננו בפני השופטים, ביקשו לפחות בין חודשיים לשלוש כדי לנסות ולעבור ולהשתלט על החומר. למשל, הסנגורית של איריס אלוביץ'. מיכל רוזן. כן, מיכל רוזן. רוזן עוזר, כן. היא ציינה באמת שהגיעה לידם כ-4,500 ברקודים של מסמכים של תיקי החקירה, שמביאים מומחה מטעמם כדי שנסה למפות להם את חומרי החקירה, התלוננו באמת על בלגן מאוד מאוד גדול ברשימה של חומרי החקירה. כן. ואיך אפשר לגשת אליהם, איזה שהם סיכומים, שנייה ביני, ואותו מומחה מטעמם אומר לה, כל ברקוד כזה מכיל כ-10,000 דפים, כ-10,000 כן. מסמכים, יש בהחלט בעיה גדולה לדבר הזה. באמת התובעת, ליאת בן ארי ענתה. נכון. כן, ביני, מה היא אמרה? היא אמרה שבאולילנד, שהיא טיבלה בו, היה 1,200 קרגלים. ואלו היו 300 קסרים. איילת, אבל אני, יש לי בעיה, אני התמחיתי בפרקליטות, שלא בתוך הפרקליטות. אבל רגע, לא ביחד. אני יודע מה זה לא ביחד. שמים הרבה יותר גדול מעכשיו, אז זה בכלל לא יחסי להשוות את זה. אבל אפשר לדבר? קרגל, בסדר? זה ארגז, קוראים לזה קרגל כי זה החברה שמייצרת. זה ארגז שיש בו, דוד יודע את זה, יותר טוב מאיתנו, יש בו כל מיני, את כל הקלסרים ואת כל מיני הרעיות. עכשיו, זה הסיוט של כל המתמחים, זה היה גיהנום, שאני קיבלתי את הקרגלים, רציתי למות. ואני רוצה להגיד לכם, שהיא אומרת, 300, באמת, 300 קלסרים, שיש 68 קרגלים, זה כלום, מתמחה עושה את זה. אבל שוב, כמה נאשמים היו לך בפרשת הולילנד, וכמה נאשמים יש לך פה, אתה לא יכול להשוות את זה. בקרגל, בארגז, יש בו בממוצע 4 או 5 קלסרים. חשבתי שעם שפל הגענו לדיונים משפטיים, אבל בסדר, נדבר על הקרגלים, קדימה. 5,000 קלסרים של חומר. אי אפשר לקרוא 5,000 קלסרים של חומר כהכנה למשפט. זה בלתי אפשרי מבחינת טכנית, אין מספיק זמן. לכן באולילנד יכול להיות שהיו 5,000 קלסרים, אבל אז רובם היו עם חומר לא רלוונטי. ולכן ההשוואה, לכן רק לעצם זה, זה כמו שבתיקי מס הכנסה לפעמים יש 100 ארגזים, כי הלכו לאיזה מחסן של עסק, תפסו את כל הנהלת חשבונות, יש 100 ארגזי חומר, אבל החומר הרלוונטי הוא 2 קלסרים. אז גם כאן, עצם זה שיש 5,000 קלסרים חומר חקירה בתוך 1,200 קרגלים, זה לא אומר כמה מתוך זה הוא חומר חקירה אמיתי שרלוונטי לתיק. לכן צריך להיזהר עם ההשוואות של המספרים האלה, כי עצם ה... אבל היא אומרת שהיא מעבירה להם, ליאת בן ארי אמרה, העברנו לכם... אבל בואו שנייה נסיט את הדיון למקום אחר, כי אני כן רוצה להתעכב איתכם על השחיקה באמון של התקשורת, והיה כאן אלי ציפורי לפני כן, ודיבר באמת על אותו תחקיר שהוא עשה, שהראה שמנדלבליט נפגש עם 100 פגישות היו לו עם עיתונאים כאלה ואחרים, הוא גם עושה בדיקה, אף אחת מהפגישות הללו לא הייתה עם עיתונאים שמזוהים יותר עם המחנה הימני. כל הדבר הזה,
אנחנו זוכרים את התמונות של נתניהו עולה ויורד מהצוללות, שבסוף התברר שאין לו קשר לפרשה הזו. כל הדבר הזה מביא לשחיקה מאוד גדולה, לא רק במערכת המשפט, אלא גם בתקשורת. אני מודה שאני... ההדלפות הבלתי נגמרות מחדרי החקירות, הפרקליטות שמדליפה למי ש... מי אמר שזה הפרקליטות שמדליפה? מי אמר שזה הפרקליטות שמדליפה? אני לא אחשוף את המקורות שלי, אל תשכחו מזה, אני לא אגיד לכם, אבל אני אשים לכם בסימן שאלה גדול מאוד, מי אמר שזאת הפרקליטות? אתה יכול, דרך אגב, פשוט תגיד שלא מהפרקליטות הדליפה. בסדר, אני תשאיר לי את הדיווח שלי, מאפור, שלא תצטרך לייצג אותי אחרי זה. אני מעריך שהפרקליטות מדליפה חלק מהחומרים. בסדר, אתה מעריך, זה בסדר. אני שואל אתכם בסימן שאלה גדול. אתם אומרים שהפרקליטות מדליפה. אוקיי, אני... תרשו לי לשים סימן שאלה גדול על הדבר הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה לבוא ולהגיד, אני לא שמעתי את מה שציפור חשף. איפה זה היה? בגלי ישראל? אני לא מכיר, לא שמעתי, אנחנו לא יכול להתייחס לזה. אבל עוד פעם, אם זה נכון, תקשיבי, אני לא צריך ללכת רחוק. זה שמנדלבליט כאילו פגש את דנה וייס, אני אגיד לך, כעיתונאי, אני מתעצבן מזה שכאילו, בוא תפגש גם אותי. כאילו, למה אתה צריך לפגש גם אותה? במקרה הוא פגש אותה ברחוב. אז תקשיבו. גישה בררנית. גישה בררנית. זה עשוי להשפיע על האופן שבו היא מסקרת אותו? אני לא יודע, לא כתבת משפט. שאלה זאת צריכה להישאל על גיא פלג. אבל הייתה הרבה שנים כתבת משפט. אבל אם היא... לא, לא, הייתה, איך קוראים, נסיבן רב מאיר, אבל אז בואו, לא מדברים עכשיו בחדשות 12. האם זה עשוי להשפיע על האופן שבו היא מסקרת אותו? מאיפה אני יודע? שאל אותה. עיתונאי. אני מאמין שהיא מספיק מקצועית. אני מאמין שדנה מספיק מקצועית. בסדר, כמו שליטל מספיק מקצועית. אני מאמין בזה. בשיא הרצינות. תראה, אנחנו עיתונאים, אנחנו רוצים סיפור טוב, אנחנו רוצים רעיון טוב, כן? בוודאי שכן, אנחנו לא נגיד, ברור לך שאם עכשיו מנדלבליט ייכנס לפה ויסכים לתת רעיון, אף אחד לא רוצה להגיד לו, תעוף מכאן, נכון? אף אחד לא יגיד לו לעשות את הדבר הזה. שהוא ייכנס ויגיד שהוא מסכים לפרסום הקלטת. עוד פעם, לגבי הקלטת, אתה לא היית פה מקודם. אני אמרתי שאני, בתור עיתונאי, מאוד רוצה שהיא תפורסם. אני הייתי שמח לפרסם אותה בעצמי. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה היית מסכים שיפרסמו את ההקלטות האישיות שלך ככה סתם? אני רק רוצה להגיד, לגבי ההדלפות, הרי היה אפשר בקלות להעביר את הפרקליטות פוליגרף, כמו שביקשו שמנדלבליט יעשה. בדרגים האלה מעבירים. לא. בדרגים האלה, אתה יודע, אתה טוב ממני, היית בדרגים האלה. אבל רק, אז אני אומר לך, אני הייתי בדרגים האלה, והחתימו אותי בייעוץ המשפטי על זה, שאם אני מוציא ידיעה, אני מוציא לפחות לשלושה כלי תקשורת מרכזיים במקביל. אז אתה רואה שהדברים לא קורים ככה, כשהוא פוגש במקרה מישהי מאיזושהי ערוץ אחד. מה לפתע תאגיד, אתה אומר שהוא מסתכל? אוקיי, חברי הפאנל, עורך הדין דוד פורר, איילת חיה כהנה, ביני אשכנזי, דוקטור רן ברץ, תודה רבה לכולכם. אנחנו סיימנו מיד אחרינו המשדר המרכזי עם אמיר איבגי, אבל לפני כן נחזור לרעיון שערכתי לפני כשנה עם עורך הדין האמריקני אלן דרשוביץ בעניין תיקי נתניהו, רלוונטי גם היום, המשך צפייה מהנה, שבוע טוב וחודש טוב.